שלום שלום, מדבר שי דנון, ממעלים את התדר, והיום אני שמח להיות כאן עם הרב דניאל עשור, שלום לך. שלום וברכה. שלום וברכה זמנים, לך. זמנים לא פשוטים עוברים עלינו, על כל העולם, אבל גם עלינו כאן, והשעה דוחקת, אפשר לומר, ויש להבין כמה דברים, גם מה קורה, גם, בעיקר אולי, אחרי שמבינים את זה, מה ניתן לעשות. אז אני כאן בשביל לנסות גם לתת לקהל שלי ובכלל כמובן לכל מי שחי כאן על אדמת ארץ ישראל את הזווית שלך ולא רק שלך אבל כרגע שלך על הנעשה כאן ומה ניתן לעשות בשביל באמת להציל כמה שיותר נפשות ולקדם את הגאולה. אז אני מקשיב ברשותך. קודם כל אני רוצה להודות לך קודם כל על ההזדמנות, ואני רוצה לומר לך שאני גם שומע את מה שאתה אומר, מאוד מעריך את מה שאתה עושה, וזה מאוד חשוב. אני חושב שאנשי אמת, באמת, אתה יודע, יש הלכה כזאת שאומרת שדיין לא יכול לדון דין אמת, הוא צריך לדון דין אמת לאמיתה. ודין אמת לאמיתה זה לא רק לדעת את הכללים והחוקים והתורות, אלא צריך לראות במציאות שאכן, להכיר את המציאות היטב, כדי לכוון למציאות. Mm. ומה שאתה עושה, אני חושב שאתה עושה חקירה מאוד מאוד יפה כלפי המציאות, כלפי האמת לאמיתה, מה שנקרא, ואותה אני מכוון גם כחוקר, אלא אמת שלנו, כן, כיהודים, כיהודים מאמינים. ואני רוצה לומר לך ששי, שאני התחלתי לכתוב לפני בערך 7 שנים, עוד, כנראה עוד לפני שבכלל התחילו כאן, התחילה כל המאומה, וכתבתי ספר ואני רוצה להראות לך אותו. הספר הזה נקרא יש אלוקים, אני לא יודע אם אתה רואה, אתה רואה אותו? כן, כן, רואה אותו, בטח. יש אלוקים. כן, עכשיו שים לב, אני כתבתי 300 דפים על סדר עולמי חדש. כל 300 דפים האחרונים מדברים כאן על סדר עולמי חדש, וזה עד סוף הספר. נכנסתי לכל העידן החדש, אלנה פטרובה בלבצקי, אבל למעשה משם והלאה, אבל למעשה מבחינתי כאדם דתי, אני גם מסתכל על התנ"ך ורואה האם הוויכוח או הסכסוך הזה התחיל באמת רק ב-1776-75, כשאלנה פטרובה בלבצקי הקימה את האגודה התיאוסופית. משהו פרה-היסטורי, ואני למעשה גיליתי שהתנ"ך מדבר על זה כבר. Mm-hmm. כבר מנמרוד מול אברהם אבינו ופרעו, שהוא גם כדאי, אגב, נמרוד הוא הבונה החופשי הראשון, כן, okay. הפרימייסון ההיסטורי. Okay. ואברהם אבינו נמרוד בו. אגב, פרעו גם כן עם הפירמידות, אני, כל השיטה הזו של הווה נבנה לנו עיר ומגדל, אז עיר ומגדל למעשה זה דור הפלגה, זאת האידיאולוגיה שלהם, של הפרימייסון, של הבונים החופשיים. ואגב, ומס רק להכניס משפט, עכשיו בונים ערים חכמות, שזה די על אותו משקל, רק באופן טכנולוגי יותר. כן, ממש ממש פסוק מפורש, הווה נדחק מעלו. כן. הוא אומר פרעו, הווה נדחק מעלו. למעשה, גם פרעו עצמו, הוא ממשיך דרכו של נמרוד, באותה הדרך, וגם אם ממשיכים הלאה, אז רואים את נבוכדנצר, מלך בבל, שכל עניינו זה בעצם לבנות את מגדל בבל, גם כן יש לו את האידיאולוגיה של להניח את האדם במרכז עם צלם המלכויות שלו, ולסלק את אלוקים מהתמונה, ושוב פעם דניאל עומד מולו, כמו שמשה עומד מול פרעו, וכמו שאברהם אבינו עומד מול נמרוד, וכן על זה הדרך. אנחנו, כאנשים מאמינים, מבינים, מתוך הכתבים שלנו, שמשיח בן דוד הוא זה שמפיל את הסדר העולמי החדש, כי בעצם זאת אותה אידיאולוגיה של נבוכדנצר, של פרעו, של נמרוד, על אותה דרך. ואגב, מאוד מעניין לומר, אם שמעת את דיוויד אייק, אז דיוויד אייק מדבר על זה שכשהמלכה הפרעונית התמוטטה, אז מלכי פרעו הגיעו למסופוטמיה, ובעצם ידוע לנו מהמקורות שפרעו היה אחר כך מלך בנינווה, אבל הוא ממשיך הלאה לחקור את השושלת הפרעונית, והוא אומר שבעצם הם היגרו הלאה לאירופה. ולמעשה הם הפכו להיות כל הקיסרים, קיסרי רומא,
הם מקושרים לשושרת הזאת, לשושרת הפרעונית. אני לא יודע אם באמת חקרתם את הנושא הזה, אבל... כן, אני מכיר, גם יש באירלנד קברים של פרעונים, שזה אולי סיפור בפני עצמו, אבל אני יודע שבאירופה כמובן השושלת הפרעונית עברה לאירופה דרך רומא כמובן, אבל התפשטה גם לכל אירופה. התפשטה לכל אירופה, ובעצם הסיום שלה איפשהו היום זה המלכות הבריטית. כן. ברית איש, ברית איש. כן. הם סבורים שהם מיוחסים משני הצדדים, גם לבת פרעו וגם לשלמה המלך, ולכן הם אינטייטל לשבת באחרית הימים על כיסא שלמה המלך ירושלים. רוצים כמובן להפוך את ירושלים לבירת הסדר העולמי החדש. לגמרי. אז זה הגישה. הם מכינים את הזרוע המלכותית של הסדר העולמי, בוא נאמר כך. אבל יש להם גם את הכהן און, את הכהן הגדול שלהם, שזה בעצם הזרוע הוותיקן למעשה, עם האפיפיור. תראה, אני להתפשט על כל הידע, הייתי אומר, כרגע זה קצת מורכב ומסובך, אבל לא ניכנס לכל התמונה. מה שברור לנו, אם אתה ודאי זוכר, או ודאי ראית שאלברט פייק כותב בספר שלו, ב-Moral and Dogma, הוא כותב את התוכנית, כן, לגבי העתיד. והוא רואה אותה מסתיימת במלחמת העולם שלישית, כשהוורטסיס, כשהמערבולת המלחמתית עוברת מדמשק בסופו של דבר לירושלים, ובעצם זה המקורות שלנו, שמתי את ירושלים ספרה לכל האומות. מקורות שלנו גם הופיע שבעצם כל האומות יבואו לצבוע לירושלים, וכל האומות יבואו להילחם פה כדי להפוך את זה לבירת הסדר העולמי. אני יכול לומר לך שמתוך ההתעסקות שלי עם קבר דוד המלך והציום קבר של דוד המלך, אנחנו נאבקים כל הזמן שם עם הוותיקן שרוצה לקחת את המקום הזה לעצמו, כי הוא בסופו של דבר רוצה להעביר את הוותיקן, כן, להר ציון. בירושלים, כן. בדיוק. והפרימייסון בונים חופשים, מה הם בונים בדיוק? מה הם בדיוק בונים? בית המקדש. אז לא, אבל זה מה שהם אומרים, זה מה שהם מוכרים לציבור. כן. טוב את זה שהכינוסים שלהם במערת צדקיהו. נכון. ושם הם עושים, כן, הם בונים, ואם תשמע טוב את הסרטונים שלהם, אפילו את הפרזנטציה שלהם, תראה שהם מגמגמים כשהם מדברים לאבותינו, אז הם יגידו, אבותינו נקרא לזה כך, כן, אותו פרזנטור שמייצג אותם. זאת אומרת, הוא לא מדבר על אותם אבות, הוא מדבר על אבות אחרים, הוא קצת מגמגם בקשר לאבות אבותיו שבנו את המקדש. אבל הם בוני המגדל, ולמעשה האסטרטגיה שלהם היא סיפור כיסוי, תמיד לחסות. כן, איך אומרים? עיר זה העיגול, מגדל זה האובליסק, כן, זה הזכר, בתוך הנקבה הזאת, השיטה שלהם, כאילו, מבחוץ האישה יפה, בואו נחסה את זה, בואו ניקח דמויות מאוד מאוד חשובות, כדי להראות לאנושות, או להציג בפני האנושות שאנחנו טובי האנושות ומקדמים אותה, אבל בעצם אנחנו חותרים מבפנים כדי לחלוש על כל הלאומים ולנסות אפילו למוטט אותם, הייתי אומר ככה, בעצם האנרכיסטים בכל מקום כדי ליצור סדר עולמי חדש, כן. להשתלם. אז למעשה כאן אנחנו רואים מגמה שמסתיימת, ושמת ירושלים ספרה לכל האומות, יגער השם בך שטן הבוחר בירושלים, הלא זה עוד מוצל מאש, פסוק בזכריה, אנחנו יודעים את הכיוונים. הנקודה היא שכמובן, כפי שאמרתי, אנחנו יכולים לראות גם היום עבודות שנעשות באזור ירושלים, ואני לא חושב שהכספים הללו הם כספים ישראלים בכלל, זה נראה עם רכבות, לתוך ירושלים, בתוך ירושלים עם הרכבת הקלה, גשרים, כן, גשר המטרים, בונים כרגע כל מיני, איך אומרת הגמרא, אומרת שבאחרית הימים, משפט העמים, רומא נכנסת ראשונה. ורומא זה אין הכוונה לנצרות, הכוונה היא לרומא הפגנית שהחריבה את בית המקדש, כן? הלוספריאנית הייתי. שמנסה לכבוש כרגע את כל הדתות האחרות וליצור דת עולמית אחת. אבל בעצם היא נכנסת ראשונה
במשפט העמים, אז הקדוש ברוך הוא בא ושאל אותם, מה עשיתם? כאילו, מה אתם יכולים לומר לטובתכם? אז אמרו, בנינו גשרים, בנינו מרחצאות, בנינו, וכל מה שעשינו לא עשינו למען ישראל, כדי שהם יוכלו לשבת, ללמוד תורה ולחבר את האנושות עם האלוקות, כי הם יודעים שעם ישראל הם העדים, עמדו במעמד הר סיני, אתם עדיין אומר השם, ואני אקר, כן, אז נקודת החיבור והממשק בין האלוקות לבין האנושות זה דרך מעמד הר סיני. אז הם מבינים, הם רוצים לבוא ולטעון לטובתם שהם עזרו לעם ישראל וכו'. אומר להם הקדוש ברוך הוא, זה גמרא במסכת עבודה זרה, ממש בדפים הראשונים, אומרת, כן, אבל כל מה שעשיתם לא עשיתם אלא למען עצמכם, בניתם גשרים, חצאות, בניתם גשרים כדי לגבות מהם מס, בניתם שווקים כדי להושיב בהם זונות, בניתם מרחצאות כדי לדן בהם גופם, וכל מה שאתם עושים, אתם עושים למען עצמכם. למעשה, יאמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם עשיתם את כל מה שעשיתם בירושלים ובסביבותיה כדי ליצור עיר בינלאומית, כדי להפוך את ירושלים לסדר עולמי חדש, כי אתם רציתם לכבוש את המלכה עמי בבית. רציתם את עיר הדתות, שזה בעצם היהדות, נצרות, אסלאם, היא קדושה לכל שלוש הדתות, אז אתם רציתם בעצם לכבוש אותם, ליצור דת עולמית אחת, וכמובן איפה המקום הכי טוב, אם היא טובה ליהדות, טובה לנצרות, טובה לאסלאם, אז היא טובה גם לנו, אז בוודאי שירושלים זה המקום. וכמובן, אם בית המקדש נאבקים על המקום הקדוש הזה, גם האסלאם וגם היהדות, בוא נסכסך אותם. מתחת לפני השטח אנחנו נדבר על כאילו אנחנו מנסים לעשות שלום, אבל בעצם אנחנו נוביל לסכסוך, ושיחסלו אחד את השני. אנחנו, הפרי מייסון הבונים, נבנה שם את בית המקדש, כמובן לא לפי התוואי של הנבואה של המידות של חזקיהו, של יחזקאל, בפרק מ"ג, שמדבר על בית המקדש השלישי, אלא לפי בית המקדש של שלמה המלך, כי חירם בנה אותו. הוא הבונה החופשי, שנחשב לישו של הבונים החופשי, שקם מן המקולי, הוא הממשיך דרכם. ולמעשה הם רוצים את בית המקדש הזה לבנות אותו, למה? לעבוד את מי? לא לעבוד את הקדוש ברוך הוא, זה כמובן לעבוד את לוסיפר ולנצח את בורא עולם ובעצם להקריב לו קורבנות, אני לא אגיד לך איזה קורבנות אתה תבין לבד. אני יודע כבר ועדיף לא להגיד, לא צריך. כן. כן, אבל אם אנחנו רוצים לפרוס את החזון שלהם, אז אני רק אומר לך, למה זה נוגע בנקודת היהדות? כי בסופו של דבר, הסדר העולמי החדש רואה את היהודים כממציאי התנך, והוא רואה את היהודים כאלו שהמציאו את האלוקים האל-טבעי, שהוא מחוץ לטבע שיצר את הטבע, ולמעשה הם רואים את הנצרות והאסלאם ככתף ימין וכתף שמאל של היהדות כפועל יוצא, כי בעצם הם מאמיני התנך ויצאו מתוך היהדות, ולמעשה הם שני זרועות, כן, היהודית מסומנת כאם הדתות, ואתה יכול לראות בספרים של ילנה פטרובה בלבצקי, הדוקטורינה הסודית, 1888, אגב, ספר שהיה מונח מתחת לקרית של היטלר. היטלר, נכון. מטעם מורתו ורבתו. נכון. ולמעשה, גם אליס ביילי שכתבה את ה-24 הספרים שלה, שהם בעצם הם היום הדוקטורינה של האומות המאוחדות, לכן הם אנטישמים והם לוסים. נכון מאוד, נכון מאוד. למעשה, אתה יכול לראות ש... כל העניין של מה שכתוב בספרים האלו, גם מה שכותב אלברט פייק, בספר Moral and Dogma, שהעיקר זה להאמין בלוסיפר ושם אדוני שהיהודים מאמינים בו, זה כביכול אל החושך. ולכן, תחשוב לרגע מה הם חושבים עלינו. מהי אמונתם? בוא ניגע בנקודה, האם מדובר פה בדת? מדובר פה בדת. מדובר פה באנשים שסבורים שהארכיטקט העליון של היוניברס, זה הסמך מהם, זה לוסיפר. ושבעצם העיקר זה להאמין בו ולא להאמין, ואדוני, כי הוא כביכול אל החושך, אויב האנושות. זאת אומרת, הם בעצם הפכו את היוצרות. הכל הפוך מבחינתם, ואנחנו צריכים רק לראות אצלהם שהכל הפוך בשביל לעזור לנו, אפשר לומר, לחזור לדרך הישר. למעשה, נכון שהם בעצם מהווים את האנטיתזה הישירה ליהדות. בעיקר ליהדות, כי זה היה קודקוד, קודקוד הדתות, הייתי אומר ככה, קודקוד הדתות הגדולות במערב. הנקודה היא שגם לא חוסכים במילים ואנטישמיות כלפי היהדות וכלפי
כל העידן החדש, ואם חקרת את הנושא, אז אתה בטח יודע שאודולף שטיינר, שהיה בהתחלה אנתרופוסוף, וממשיך דרכה של אליס ביילי, ואילנה פטרובה בלבצקי, ואליסטר קראולי, וכל החבורה המנובלת הזאת, למעשה מבחינתנו זה, כן, האיש של העידן החדש, הוא היה הכהן הגדול בגרמניה, שהעביר הרצאות שכל הנאצים הגיעו להרצאות שלו. רק שבאיזשהו שלב לא היה לו נוח עם כל המידע שהביאה אלנה פטרובה בלבצקי מהמזרח הרחוק והמיסטיקה המזרחית, ולכן הוא רצה לחבר את ישו וקרישנה, אם ראית את התמונות הללו ככה, ששניהם מחזיקים יד ביד, למעשה ליצור אידיאולוגיה משותפת בין מזרח למערב, ובעיקר בין, המיסטיקה הנוצרית לבין, ומה שקרה זה שיצר את האגודה האנתרופוסופית. אבל למעשה, גם כשהיטלר בא ומצא את גרמניה, הוא מצא שדה פורה של אנטישמיות, לא רק פרוטסטנטי, ממרטין לותר שהאנטישמי, הוא מצא גם קרקע פוריה אנטישמית, שהיה אפשר פשוט עם גפור להציט את כל, את כל הקרקע, כמו שדה קוצים, בגלל העידן החדש. זה לא סתם שמדינת ישראל מבוקרת על ידי האום יומם ולילה, ומנסים ליצור דיס-לגיטימציה, להפוך אותה למדינת אפרטהייד ולהקים את כל אומות העולם על מדינת ישראל. אבל שאלה ברשותך, כי מה שקורה היום, אני כאילו רוצה לקחת את כל, כי הרי אנחנו לא נוכל לזכור את כל ההיסטוריה הזאת, שהיא מאוד מעניינת ומרתקת, ומי כמונו ואחרים יודעים שחקרו את זה, יודעים כמה זה מרתק וכמה מטעה ומבלבל זה יכול להיות למי שנכנס לפחות בהתחלה, ועושים הרבה טעויות בדרך, אבל לאט לאט מבינים שהכל גלוי, ובאמת לא כזה קל להסתיר את הדברים האלה ברגע שבטח אנחנו, שיש לנו את ההיסטוריה שנמסרה בעל פה ובכתב, אנחנו יכולים לראות שההיסטוריה חוזרת על עצמה, וזה בעצם חלק ממה שאתה גם בא לומר כאן. ומה שאני רוצה לשאול, זאת אומרת יש לי כמה שאלות, אבל שאלה ראשונה, כרגע כאן בישראל, מהרמה הפוליטית, הכלכלית, הצבאית, זאת אומרת, מי שפועל כאן בישראל, ולכאורה או לא לכאורה, מנהל עבורנו את החיים כרגע, בטח בזמן הסגר או המשבר, שהוא בעיקר משבר כלכלי, אבל לא רק, כן? על מי לסמוך? יש לנו פה על מי לסמוך מהחבר'ה האלה? אתה יודע, אין לנו על מי לסמוך. אין לנו מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. זאת נבואה במסכת סוטה על התקופה שלנו. אין לנו מי להישען, אלא להבין שבשמיים. ולמה הבוס פה ירד לבונקר? אתה יודע? תראה, האמת היא שאני אגיד לך, אני לא יודע אם הייתי צריך לומר את זה בשידור או לא, אבל אנחנו מכירים את הבונקרים האלה קצת אישית אפילו. אוקיי. מילים פשוטות, הצלחנו, בטעות יצא לי ככה להגיע לאזור ואיפשהו לראות את הפתחים, ואחד מהפתחים היה פתוח. אבל בוא אני אומר לך כך, תראה, יש בונקרים בכל מקום בעולם. הבונקרים לא רק נמצאים כאן בארץ, זה הוליפת עד כנסת, תת קרקעית, אלא זה גם נמצא בנגב, וגם באזור אלעד יש בונקרים, והאזורים האלה, בוא נאמר כך, ארצות הברית, בכלל אין מה לדבר, הפתחים במיזורי ובמרכז היבשת, וזה ערים שלמות מתחת לאדמה. עכשיו, הנקודה היא ש... אני לא רוצה לגוע ב... לא רוצה להתפשט הלאה. בסדר. אבל אני רוצה רק להגיד לך דבר אחד, תראה. למה סיפרתי לך את כל הרקע הזה? לאן אני מוביל? אני אגיד לך כך. אנחנו לפי האמונה שלנו, לפני שמתבוננים פה על עכשיו ועל הכאן ועל הקורונה ועל ה-G5 ועל המהלכים היומיומיים והעכשוויים שאתה רוצה לדבר עליהם, בוא אני אתן לך טיפ-טיפה את הלמה. ההיסטוריה חוזרת עם מעגל. אתה יודע, בטבע, כשמדברים על טבע, אז מדברים על זה שיש חוקיות. אם אני, V כפול T שווה S, נקודה. זה תמיד חוזר על עצמו, ותמיד, כל פעם שתרצה למצוא את אחת מהפונקציות, תצטרך להשתמש בנוסחה הזו. כן? או, לא משנה, כל חוקי הפיזיקה, בטבע הדברים הם מחזורים. כך בעצם גם באה התורה שלנו ואומרת דבר אחד, היא אומרת,
מצרים הולכת לחזור. מה שהיה הוא שיהיה, יהיה אשר יהיה. כשמשה רבנו בא ורוצה לבוא לגאול את ישראל, אומר לו, אם ישאלו אותי מה שמו, מה אומר עליהם? יהיה אשר יהיה. אומר רשי, אני איתכם בגאולה הזו, ואני איתכם בגאולה העתידה. למעשה אנחנו הולכים להיכנס לתקופה של מצרים העתיקה. זאת אומרת, שלב הנתחכמה לו, כדי שמשה יגיע, כדי שהגאולה תגיע, אז יש את צירי הלידה של הגאולה. זה לא אני אומר, פשוט הנביא מיכה בפרק ז' אומר, שאז יתנם עד את יולדה. את יולדה, זה מדובר על שלבי הגאולה, שזה בעצם כמו 9 חודשי הריון, שהסדר העולמי החדש כן ישלוט, ואז ישנה לידה של הגאולה, כשאני אומר 9 חודשים, אני מביא את זה מהמקורות, מקורות השס, שבעצם הסדר העולמי ישלוט, כי עם הרב עתידה, אין בן דוד בא, עד שתתפשט המלכות בכל העולם כולו 9 חודשים. זה מופיע בגמרא במסכת סנהדרין דף צדיק ח', זה מופיע בגמרא במסכת יומא, דף י', זה מופיע בתוספות, במסכת עבודה זרה, דף ב' עמוד ב'. זאת אומרת, אנחנו יודעים שיהיה ממשלה עולמית אחת, והיא ממשלת רומי, כפי שאמרתי, ואנחנו מכוונים בתפילה על אותה מלכות, מלכות הרשעה מהרה תעקר ותשבר ותמגר ותחלם ותכניעם ותשפילם. ולמעשה אנחנו יודעים שכמו שרומא נכבשה על ידי הנצרות, כרגע יש תהליך הפוך שרומא מנסה לכבוש את כל הדתות, ובכלל זה נכבש הוותיקן. הוותיקן הפך להיות אילומינטי. אגב, יש מי שרוצה לטעון שמעיקר הוותיקן היה אילומינטי, גם הנצרות, מעיקר הייתה קונספירציה של האילומינטי, אבל זו דת עולמית אחת. אבל לא אכנס לזה כרגע, אבל הנושא שלנו כרגע זה, למעשה מה שרוצה לומר לך, מה שהיה הוא שיהיה. תראו את השביבים האלה, את ה-FID, ואתה רואה שעושקים את זכויות הפרט, אתה בעצמך מבין שהחיסונים שימציא לנו ביל גייטס יהיו עם שביב, ואתה מבין שהחיסונים שביל גייטס, מאותו מקום שהגיע הקורונה וירוס, גם יגיע הפתרון כביכול, כי הם בעצם יוצרים מתחת לפני השטח את הבעיה, בלי שהציבור ידע, ואחר כך מציעים את הפתרון ומובילים באף לאן שהם רוצים להוביל. אז הנקודה היא שבסופו של דבר, החיסונים הללו, אני לא מדבר על חיסונים מקומיים כרגע, אני מדבר איתך כרגע על החיסונים והפתרונות שיציר בסופו של דבר בילגר. גם את הקופה הם יעשו עלינו, אבל גם, הם גם ידללו את אוכלוסיית העולם ב-90%, עם פילוח. כן. כשמדברים כרגע על קורונה ויירוס, אז אני אומר כך, אתה יכול לראות ביל גייטס עומד על הבמה, ומדבר על חיסונים, ועל וקסין, ועל מיליארדים שהוא משקיע כדי ליצור חיסונים, ובעצם אומר, אם נעשה עבודה טובה, אנחנו נוכל לדלל את אוכלוסיית העולם ב-15%. כן. הוא לא מתבייש, נכון. שי, הוא לא מתבייש ממך, נכון. הוא לא מתבייש ממני, הוא אומר את זה בריש גלי, ואגב, מי שרוצה באמת לראות את זה, וחושב שאנחנו קונספירטורים, אז אני אגיד לך דבר אחד, תשמע, יש ספר שנקרא אג'נדה 21, שקונים אותו ב-45 דולר, נכון. לא יקר. אפשר לקרוא את התוכניות של האומות המאוחדות. אפשר, היום כבר יש ספר נוסף, כן? 2030, כן? וגם אותו אפשר לרכוש, זה גם כן לא יקר. אני לא צריך לרכוש אותו, פשוט יש הרבה עדויות לכך, והרבה צילומים, והרבה כתבים, אז קוראים אותם ורואים עדויות לכך. אבל תראה, אני רוצה לומר לך, לחדד לך משהו, אני אומר לך כך, אם אתה זוכר שדיברנו על אלברט פייק בדרגה 33, והוא כותב את התוכנית, ובעצם הוא לא נביא, אלא הוא הארכיטקט, הוא כותב את הבלופרינט, כן? ועל פי התוכנית שלו הם פועלים, מלחמת העולם ראשונה, הקמת, כן? ואז הוא מדבר על מה הוא מדבר? על איך הוא רוצה להוביל. בואו נסתכל לרגע על התוכנית שלהם, נראה איך הם רוצים להוביל, ונראה מה איפה תהיה מפלתם, איפה אנחנו נותנים את הפאנץ' שלהם, איפה הקדוש ברוך הוא נותנים את הפאנץ' שלהם, איך הוא מכניע אותם. אז הוא מדבר על זה שתפרוץ מלחמת העולם הראשונה, יקום איחוד הלאומים, יקום הגוש הסובייטי, כן, תהיה מלחמה קרה בין הגושים, ואז הוא מדבר על זה
תפרוץ גם מלחמת העולם שנייה, אני מסכם את זה בקצה הצרה. כן, בסדר. איחוד הלאומים יהפוך להיות האומות המאוחדות, כן? כל האומות ייכנסו, 192 מדינות, הוא לא אומר 192, אבל פשוט אומר שזה יאחד את הלאומים, ואז תקום מדינה יהודית במזרח התיכון. מאוד מעניין שהוא יודע לומר את זה. זאת אומרת, כבר זה מעלה חשד האם לא הפרימייסון, הבונים החופשיים הקימו את מדינת ישראל. כן? שזה די, זאת אומרת, מי שמכיר את הדברים האלה יודע שיש בזה מן האמת. אבל בוא נאמר את זה במילים פשוטות, הם קראו ליהודים צרה. הצרה היהודית. הם רצו לכנס אותנו למקום אחד. גטו. שהם יהיו במקום מרוכז, כדי שיהיה אפשר, א', מה לעשות? האם הם עושים את זה מתוך אהבת מרדכי? לא, לא, זה לא בדיוק כך. הם עושים את זה מכיוון שהם רוצים לרכז את הצרה היהודית הזאת שהם קראו לה צרה יהודית למקום אחד, ואז הערבים כבר ישלימו, יש מיליארדים של אויבים מסביב שימחקו אותם. אבל אם זה לא יעשה את עצמו, זה לא יוכיח את עצמו משום מה, כי אולי האלוקים שלהם יתערב פה, אני לא יודע, אולי בדרך אל-טבעית הם ישרדו שם, אז זה בסך הכל מדינה דמוקרטית קטנה שאפשר לבולל אותה במשפחת העמים על ידי חוקים, מדינה דמוקרטית קטנה שאפשר עם מכבש חוקים של האומות המאוחדות לעשוק את זכויות הפרט ולהעביר את הכוח הלוקלי לכוח הגלובלי כדי ליצור, לשתות עם קש את השלטון וליצור ממשלה עולמית, אבל לבולל אותה משפחת העמים ולמחוק את הישות היהודית בכלל. אני, כפי שאמרתי, היהדות מסומנת. אני לא יודע אם אתה יודע, אבל העידן החדש מתחיל, יש עידן חדש שמתחיל דווקא במאורעות יהודים. כשאתה אומר 666, למה אתה, אז יש הרבה פרשנויות. נכון. אבל הפרשנות שלנו ל-666, 1666, שבתאי צבי, כן? מתחיל את העידן החדש. והוא מתקן ברכה, ותתפלא לשמוע איזה ברכה. הברכה היא, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, מתיר כל האיסורים. מכיר, כן. אז יוצר את ההפקרות, המטריאל והניסיון ליצור עידן חדש שבו, עידן חדש שבו, מה קורה? שבו כדי לקדם כביכול את הגאולה, אז היא לא תגיע בדרך של דור שכולו זכאי, כמו שאומרת, או בדור שכולו חייב, אז הוא אומר, לא, אני בוחר בדור שכולו חייב, בוא נרשיע, בוא נמחוק את המוסר היהודי, וכך הם בעצם מנסים למחוק את המוסר היהודי, גם על ידי התאסלמות, כי המוסר היהודי השפיע על האסלאם, ובוא למחוק את המוסר היהודי בתוך האסלאם, גם ממשיך דרכו יעקב פרנק, נכנס הפרנקיסטים, מתנצרים עם 1,000 משפחות, לא כדי להתנצר, כדי למחוק את המוסר היהודי בנצרות. וכמובן יש לנו את ההשכלה בישראל, שהיא בעצם גם כן שבתאות, ומעריצים את הדמות המאוד מאוד מיוחדת הזאת של שבתאי צבי, שהמטרה שלה היא בסופו של דבר, והיא נמשכת ככה אל תוך אנחנו קוראים לזה ככה, קונסרבטיבים זה רגל אחת חוצה מהיהדות. פרוטסטנטים, זה רגל אחת פנימה לתוך הנצרות. אבל בעצם הלאה, ממשיכים הלאה, זה הציונות החילונית, ואיפשהו זה נמשך לכיוון למחוק את המוסר היהודי מתוך היהדות. ולמה? בואו נסביר את הלמה, ואז אנחנו נבין. כי האם אני מבין את השקפה, אתה יודע, מה שמנחה את כל בני אדם, זה האמונות שלהם. זה האסנס. מה מפעיל אותם? מה הטריגר שמפעיל את כל בני אדם? כל אחד עם האמונה שלו. לכן אני מנסה כל הזמן לגלות את כתיאולוג, את נקודת את היעלום שבכתר, מה מפעיל, מהו השביב שמפעיל, התוכנה שמפעילה כל אחד. אני אומר לך כך, מכיוון שהסדר העולמי באמת רואה את היהדות כמי שהמציאה את אלוקים על טבעי, והם בעצמם מאמינים במה? ב-Supreme Power of Nature, בכוח שהטבע עצמו יצר את עצמו, ויש רוחיות בטבע, והם יוצרים איתם, אפילו, זה לא האתאיזם נוטרליסטי שמאמין בחומר ואנרגיה, זה, הייתי אומר, יש להם גישה אחרת, הם אתאיסטים מסוג אחר, הם אתאיסטים שמאמינים שיש רוחיות בטבע, אבל הרוחיות הזאת כביכול זה, אני יודע מה, כל מיני ישדים למיניהם, כל מיני ישויות לרוחיות למיניהם, והם יוצרים איתם קשר לכל מיני תקסים, ועובדים אותם. ולכן
איך אומר היטלר, אם עכשיו שם זכרו בספר מיין קאמפף, הוא כותב, מכיוון שהיהודים הם כפויי טובה כלפי הטבע שיצר אותם, לכן הם מיורדים לכיליון, כי הם חיים חיים על טבעים, ומכיוון שהם חיים חיים על טבעים, אז הם כפויי טובה כלפי הטבע שיצר אותם, אז לכן הם יורדים לכיליון. זה מיין קאמפף, היטלר. זאת אומרת, הוא גם אחז שהטבע יצר את עצמו, וזאת האידיאולוגיה שלהם. עכשיו, ראי שאנחנו מסומנים כמי שיצר את הנבואה ואת הקשר עם אלוקים על טבעי, ואם העיקר זה להאמין בלוסיפר כארכיטקט העליון שלה, כמו שהם טוענים, ולא להאמין בשם אדוני ואלוקי התנך, אז תבין, התנך הוא האויב שלהם, יש להם חזון אחר חליפי, היהודים הם אלה שמקדמים את החזון התנכי, אז הם האויב המרכזי, והם אלה שהפיצו את התנך ואת האמונה הזאת בקרב הנצרות, 4 מיליארד בני אדם, אז בעצם הם אלה שצריך כביכול מיועדים ל... למה אני אומר לך את זה, שי? סיבה אחת, כיוון שאתה כל כך נלחם בסדר העולמי, וגם אני, אבל, וגם עוד הרבה אנשים אחרים שראו את הפשעים נגד האנושות שהם מבצעים, וזה כואב לכולנו. אבל דבר אחד אני רוצה לומר לך, לנו, היהודים המאמינים, יש תקווה. לנו, היהודים המאמינים, יש חזון. לנו, היהודים המאמינים, אנחנו יודעים שיש בורא לעולם, מה שהם לא יודעים, מכחישים את זה, ואני יודע שגם אתה יודע את זה, אני רק, אנחנו נדבר על זה, אבל באופנים שונים. אבל לא רק שאנחנו יכולים לעודד את האנשים, ולומר, אלה מהלכים אלוקים, כי הקונספירטור, הכי קונספירטור שיש, רוכב על הקונספירטורים שאנחנו נלחמים בהם. על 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 הסדר העולמי שהוא פועל בדרכים נסתרות, כפי שאומר קנדי, ג'ון קנדי. ולכן, עכשיו, בוא נאמר כך, כשמדברים כרגע על התקופה שלנו, אז הם ינסו דווקא ירושלים, הם ינסו דווקא להעביר את האמונה, את הדת העולמית הזאת, שהם רוצים למחוק את כל הדת וליצור את הדת העולמית הזאת, דווקא לירושלים. תואם את סדר עולמי, להעביר דווקא את האומות המאוחדות ואת התוצר שלהם. לכן אמרתי שבעצם ההצבעה שם הייתה להקמת מדינת ישראל, בעצם מי שהקימו אותה, הקימו את מדינת ישראל. לא צריך לדבר על זה שדוד בן גוריון הוא בונה חופשי, ויצחק רבין היה בונה חופשי, וכל המנהיגים, שם פרס היה בונה חופשי, דרגה 33 וכו'. אבל, אז ברור ש... שזה מה שקרה. אגב, משם קיבלו את התמיכה הגבית ליצור, להקים את המדינה. מסיבה אחת, כיוון שהם היו חברים בבונים החופשיים. לא שהם בהכרח ידעו את כל המהלכים, כל הכיוונים, כי ארכיטקטים למעלה יודעים מה הם עושים, ומכוונים את האידיוטים השימושיים שמצאים בדרגות הנמוכות יותר, לאן שצריך. עכשיו, אני אומר עוד פעם, ברגע שהם ראו כרגע שהמהלכים פה במדינת ישראל, לא הולכים לרצונם, כי, אתה יודע, אני אומר לך את זה כך, דוד בן גוריון כותב בספר, שבעוד כמה דורות אני רואה שיהיו חרדים במוזיאונים. אבל זה לא קרה. יש גם אלוקים בשמיים. מה שקרה פה זה הייתה צמיחה לכיוון הזהות היהודית, לכיוון, תראה, ארץ ישראל פרחה עם ישיבות, והאמונה פרחה פה בארץ ישראל, ומה שקרה זה לא לרצון הסדר העולמי. זה לא הלך לכיוון, העגלה לא נסעה לכיוון שהם רצו לעשות, שהם רצו שהיא תהיה. תקרא לזה, איך שתקרא לזה, אבל בסופו של דבר הם כרגע שמים את הפוקוס עלינו. אנחנו מרכז העולם. תמיד היינו, ותמיד גם נשאר. עכשיו אני רוצה לומר לך, מה שמטעה פה את הציבור, ואני רוצה לגלות לציבור דבר אחד, זה ששלטונות ומדינות הם כבר כלי שרת בידי הסדר העולמי, ואותם ממשלת צללים, ואותם ראשי מאפיה הייתי קורא להם, כן? עולמית, הם פשוט אוכפים עם הכוח שלהם, הכלכלי והביטחוני והפוליטי, בילדרברג, CFR, לא משנה, classic foreign relation, המועצה ליחסי חוץ, הם יודעים לסגור עלינו, לסגור על ממשלות, ולחוץ את ראשי הממשלות כבר, שם המשחק זה בכלל לא צבא, שם המשחק פה כבר זה בכלל זה שליטה בממשלה ובראשיה, ואז להוביל את המהלכים, ולהוביל את המדינות לאן שהם רוצים להוביל.
המדינות הפכו להיות כלי שרת בידיהם, ולכן איפשהו לפעמים הפשע נעשה בשם החוק. כדי להבין את זה, ולא תמיד, צריך לדעת שישנם דמויות שעושים עבודתם נאמנה, תמיד, בכל מקום, כי הם פטריוטים מקומיים, כן? אבל הם עדיין מוגבלים בגבולות גזרה שמתחמים להם, וברגע שהם מנסים לחרוג, אז, אתה יודע, אז יפתחו להם כל מיני תיקים למיניהם, וינסו לאיים עליהם ולהוביל בסופו של דבר באף את ההחלטות, כיוונים שהם רוצים. כמו למשל הפרקליטות שבתוך הפרקליטות. כמו למשל אהרון ברק שיוצר את האקטיביזם השיפוטי, ואתה פתאום יכול לראות שבעצם הממשלה יכולה להחליט מה שהיא רוצה, אבל, אתה יודע, אומר, איך אומר שר המשפטים אוחנה, והוא בזה צודק, יש אנשים שעושים לעבודתם נאמנה, פרקליטות הם אנשים יחסית קטנים, אנחנו כן אנשים שמביאים פרנסה הביתה, אבל יש את הראשים שחברו כבר לסדר העולמי, והם רואים את עצמם כנאורים, הם לא ייתנו להמון העם, למולטטות, להחליט, כי הם לא יודעים מה טוב להם, והנאורים כן יודעים מה טוב להם, והם הנאורים, אז הם יחליטו. אז הנה, אתה יכול לראות איך שהם מחליטים, אתה יכול לראות את המהלכים הפוליטיים האחרונים של כל מה שקשור ליולי אדלשטיין, וכל מה שקשור להחלטה אם לכנס ביום רביעי את הכנסת כדי לבחור, יושב ראש. יושב ראש הכנסת חדש במקומו. והוא מסרב, מה יש לו לומר? הוא צודק בעניין הזה, כיוון שהוא גם מזהה את הפרקליטות שבתוך הפרקליטות, והוא רואה את, הייתי אומר, את הכפייתיות ואת המעורבות של הסדר העולמי בתוך, דרך מערכת המשפט והפרקליטות בישראל, בתוך המערכת הפוליטית. מה שנקרא בעצם ה-deep state, זאת אומרת הממשלה, ממשלת הצללים מאחורי הממשלה, ולרוב אגב, אני אומר בעצם לצופים, לא מדובר דווקא על אנשים רמי דרג, זאת אומרת, זה דווקא הפקידים או הרמה, הדרג המקצועי שנמצא בתפקיד שלו שנים, לפעמים עשרות שנים, מטפס ונמצא בוועדות ונמצא כמומחי מדינה, הם דווקא אלה ש, איך אומרים, ממלאים אחר ההוראות ואחר הפרוטוקולים שמגיעים לא פעם מארגון הבריאות העולמי, מהאום ומכל הנגזרות שלו. אז דווקא הדרג הזה שהוא נקרא הדיפ סטייט או הממשלה בתוך הממשלה או הפרקליטות בתוך הפרקליטות, הם בעצם אלה שמניעים את המהלכים האלה עבור כוחות מחוץ לישראל. והרבה פעמים דווקא מי שלצידנו נלחם בהם ואנחנו או רוב הציבור לא מודע בכלל למאבקים האלה שנמצאים במסדרונות ובוועדות ובחדרים, אבל חשוב לדעת שהמאבקים האלה קורים, זה אחד. שתיים, עכשיו אנחנו מגיעים לאיזשהו סי, או תחילתו של סי, כי ברור לי שעוד לפנינו תקופה לא פשוטה, בלשון המתה, תחילתו של סי של המאבק הזה, ומה שאני, מה שאני רוצה לחדד כאן, כי, או, ולשאול אותך, כן? אני שומע מכל מיני מקומות, גם מהעולם וגם מפה מישראל, מאנשים שפחות או יותר כמוני חוקרים את הדברים וערים ולומדים וכן הלאה. ואומרים, ישראל תהיה האחרונה, זאת אומרת, קודם כל הם רוצים להוריד מקומות אחרים ואז את ישראל. ואני אומר, לא, זו הטעיה. הם קודם כל רוצים את ישראל כי הם רוצים את ירושלים, והם רוצים, אחרי שהם עברו את, את רומא ואת הוותיקן ואת וושינגטון ואת ה-City of London, הם באמת רוצים את ירושלים, כי מכאן השליטה תהיה מוחלטת. אז אני רוצה לשאול אותך, מה אתה אומר על זה? זאת אומרת, ישראל תהיה ראשונה, זאת אומרת, כי מה שאני רואה זה שהסגר כאן והטבעת מתהדקת יותר כאן בישראל מאשר בכל מקום אחר, זה אחד. ושתיים, מתוך זה שאנחנו יודעים שהשליטה אולי אמורה להיות מירושלים, האם אתה חושב שישראל מבחינתם היא הראשונה, היא המטרה הראשונה? או האחרונה, או הם ימתינו. זאת אומרת, איפה אתה רואה כאן מבחינת לוח הזמנים או סדר הפעולות? מה, איך נכון לראות את זה, אם אתה יודע? כן, אני אגיד לך, זה נכון שמבחינת החשיבות, חשיבות העל היא דווקא בירושלים. כן. והמטרה היא להגיע, כפי שאמרתי, להפוך את ירושלים לבירת הסדר העולמי ולעיר בינלאומית. כשאת כל הכוחות שלהם רוצים לרכז מפה ומכאן לשלוט בעולם. כן. אבל יש פה
יש פה אבל גדול. אני אוהב, מה הם אבל, רוצים? אני אוהב את האבל הזה. תמשיך, כן. יש פה, אל תשכח שאנחנו כל הזמן עוסקים במה הם מתכננים, מה הם מתכננים. הם לא השליטים, השליטים העליונים שיש ביוניברס. צריך להבין שיש פה בורא שברא גם אותם, וגם את האנשים, את את האינטלקט שלהם הם מחוברים, גם אם הוא אינטלקט על אנושי. אנחנו מחוברים לאינטלקט אלוקי. והאינטלקט האלוקי הוא, כן, התבונה האלוקית היא נשגבה יותר מכל התחכומים שלהם. עכשיו, שים לב, ירושלים היא עירו של הקדוש ברוך הוא. וארץ ישראל היא עיני השם אלוקיך בה מראשית השנה ועד אחרית השנה, כאן ארץ ישראל מושגחה, ובציון תהיה הפלטה. טוב, אני רוצה להגיד לך משהו, שי. תראה, יהיה פה בישראל פחד גדול, מבחינה טבעית, הפחד הגדול ביותר בעולם יהיה פה. כי אתה הצגת אותו. אתה הצגת אותו כרגע. אבל שים לב, זה רק בדרכי טבע. זה רק בדרכי טבע. מה שקורה, אני אתן לך כאן פתח שאני יודע מתוך הספרים שהוא המהלך האלוקי פה, שהפחד הגדול הזה בסופו של דבר יוביל לבירור. כמו שאתה אומר, הוצרפתים כצרוף את הכסף ובחנתים כבחון את הזהב. זאת אומרת, הפחד הזה, לא מדובר על משהו אחר, מדובר על אחרית הימים. מדובר כאן בזכריה י' ש... במהלך האחרון ויותר של אחרית הימים, הקדוש ברוך הוא יצרוף אותנו, מבחנתים כצרוף את הכסף, ומבחנתים כבחון את הזהב. איך אתה צורף כסף? אתה מתיך אותו. מתיך אותו, כן. ואז אתה מוציא את הנקודות השחורות, ואז אתה צורף אותו, ואז שהכסף מזוקק לארץ שבעתיים, ועם זה אתה עושה גביע לקידוש ולהבדלה בין ישראל לעמים. ותראה. הנה, זה, אתה רואה, זה כסף טהור. כן. זה, כן. אז תראה, הנקודה שאני רוצה לומר לך, זה שהפחד הוא בעצם מתיך אותנו, והוא מפרק את החבילה. והוא קוראים לאנשים שהם נוטים לכיוון הסדר העולמי, זה לא אני אומר, זה רשבי אומר, רבי שמעון בר יוחאי בספר זוהר, לפושעים שבנו, לערב רב שבנו, להיפלט החוצה ולברוח מפה עם המזוודות. זאת אומרת, הנקודות השחורות, בגלל הפחד, בורחות החוצה מההתכה בדיוק. של הכסף. התכה, הם בעצם יוצאים מפה ובורחים מארץ ישראל, יהיה פה פחד. יהיה פה יומירני, שיודיע בעוד כמה חודשים או טיפה יותר, או אולי שנה, שנתיים, לא יודע מתי, נראה לי יותר חודשים מאשר יודיע על השלמת הפצצה, יהיה פה גם עוד איומים נוספים, כפי שאתה יודע, ואנחנו מדברים עליהם כרגע בנושאים רלוונטיים ויומיומיים, כרגע, הפך להיות סדר היום, שבסופו של דבר האיום הזה יגרום לאנשים שחיים רק בדרכי טבע, והתדרים שבהם הם משדרים, הרוחנים, הספירטואלים שהם משדרים, הם נמוכים, הם יברחו מפה. מי שישאר פה זה מי שמחזיק בנבואה ובהבטחה האלוקית, ומי שמאמין בדבר השם, שהבטיח, אז דברי הנביאים, שבציון תהיה פליטה, וישען על דברי, על הבטחה האלוקית. זה ברור. זה ברור שהמטרה שלו היא לפלוט את הערב רב החוצה. עכשיו תראה, יש כמה שיטות איך מבררים. א', הפחד, כפי שאמרתי, ואז אנשים כשהם ירוצו, הם ירוצו לאן הם ירוצו? לפמה קמפס. הם ירוצו לפמה קמפס. הם לא יודעים את זה. אבל הם ילכו למקום הסכנה, כי בארץ, בעולם, יהיה דילול. והכוונה של דלת אוכלוסיות עולם ב-90% תבין שהעולם יהיה במצוקה, העולם הולך להיכנס מבחינתי, כשאני רואה את זה, לשואה עולמית. ברור. זה לא... והשואה העולמית הזאת, כפי שמדובר אצלנו בכתבים, באמת שלושת רבעי עולם הולך. האנושות צועדת לקראת השמדתה, היא צועדת במורד, אתה יודע, כמו כדור שטס למטה במורד לכיוון השמדתה. כוחות הרשע משתלטים, אבל זה למעשה לא לנצח. יש פה את אלוקים, ואצבע אלוקים תתערב כדי לשנות את הזווית של ההיסטוריה מכיוון של השמדה עצמית, אחרי שניתנה לנו בחירה חופשית ומיצינו אותה, ובעצם כוחות השלילה השתלטו,
לכיוון הצלה. אני רוצה להסביר שהכיוון הזה לאצבע האלוקים הזאת אנחנו קוראים משיח. אנחנו קוראים התערבות אלוקית בהיסטוריה האנושית. עכשיו אני אומר לך דבר אחד, איך, למה זה דווקא דרך עם ישראל, מה פתאום אנחנו צריכים שזה עם סגולה, מה פתאום אנחנו כאלה גאוותנים וכאלה גזענים וכאלה, הגזענות היהודית היא לא גזענות שלילית, היא גזענות חיובית שבה, שים לב, הבשורה התנכית היא אוניברסלית. עם ישראל, דרך עם ישראל, דרך משיח בן דוד, הוא יגאל מהסדר העולמי לא רק את היהדות, לא רק את היהודית, האנושית כולה. כל מי שישאר. הוא יוביל אותה, הוא יוביל אותה לכיוון של עולם שלם, של עולם טוב יותר. לא טוב יותר באופן יחסי, אלא עולם מושלם כפי שהבורא רוצה שהעולם הזה ייראה. עולם אידיאלי. אנחנו אומרים כל הזמן, חדש ימינו כקדם. אנחנו אומרים, שמח תשמח רעים אהובים, כשמח החי הצריכה בגן עדן מקדם. מה יש בגן עדן? מה קרה שמה? בגן עדן לא הייתה שרשרת מזון בטבע. זה לא הטבע האמיתי של הטבע. הטבע האמיתי של הטבע נברא על ידי בורא עולם, הוא נברא טוב. כל האידיאולוגיה של דרווין וכולי מסתמכים על, על, על אחרי החטא. ומסתמכים, אבל כשיהיה תיקון לחטא, אז כל האידיאולוגיה הזאת נופלת על פניה. כי כל התיאור, למשל של, של ריצ'רד דוקינס בספר The Delusion of the God, כן? שהוא רואה את הטבע יודע מה, נמר שטורף צביב ובין שינה וניגר, דם ניגר מתוך, כך הוא רואה את הטבע, זה לא הטבע האמיתי של הטבע. התנ"ך מתאר לנו את הטבע האמיתי של הטבע, כפי שהיה במקורו האמיתי, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, ואריה כבקר יאכל תבן. ולא יסעוד גוי חרבל חרב, ולא ימדוד מלחמה. ירושלים תהיה סדר עולמי, חדש, אלוקי. כן, נכון יהיה הר בית השם, נישא בערים ונכון מגבעות, ונערו אליו כל הגויים, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. בסדר עולמי אלוקי חדש. הוא רוכב על הסדר העולמי שלהם, נותן להם, כי הקדוש ברוך הוא לא אוהב להפיל את המורדים שלו מגובה של מדרגת סנטימטר. הוא אוהב להפיל אותם מראש הצוק. אז הוא נותן להם לטפס. אתה יודע, לקחת פעם מחבט דנלופ, שיחקת פעם טניס שדה, הרמת כדור צהוב או לבן וחוות אותו, אתה צריך להרים אותו לגובה, אחר כך לחוות אותו, נכון? כן. אז זה מה שעושה הקדוש ברוך הוא, מרים אותם ונותן להם כרגע להתרומם, ולמה דרך רשעים צלחה? למה דרך רשעים צלחה? אני אגיד לך למה. יצוצו כל פועלי אבן להישמדם עדי עד. למה יציצו כל פה על האבן? להישמדם עדי עד. הקדוש ברוך הוא אוסף את המורדים אליו, נתן לשטן תפקיד, תכנס אליך את כל המורדים, תחבר אותם אליך, תשלה אותם, שהם יהיו להם, לא יודע מה, חיי נצח דרכך, ושיהיה להם שליטה עולמית, והם ידללו את העולם, והם ישימו שביבים אלקטרונים לכולם, וכולם יהיו עבדים שלהם כמו במצרים העתיקה, ואבא נדחק, מה לא, ואנחנו נחזור חזרה, והדורות, ודורות אחרי דורות, רק אתם ובניכם ובני בניכם תהיו שליטי האנושות, ואתם תחזירו לאמא טבע את כל ה, את כל ה, את כל האדמות כדי ליצור איזונים בטבע, איזונים אקולוגיים, והם לא יאכלו את אוצרות הטבע, ולא יהיה קרע באוזון יותר, וכו' וכו', עכשיו את החזון שלהם. אבל למעשה החזון של הקדוש ברוך הוא זה בעצם נותן תפקיד פה לסמך מם, לשטן. הוא אומר לו, מה, השטן בסך הכל הוא רק עוד מלאך שמציית לקדוש ברוך הוא, זה לא ישות לפני עצמה שעושה מה שהיא רוצה, היא פשוט... תחת הבורא, אבל הוא לוקח את כל המורדים אליו, מכנס אותם, את כל אנשי הסדר העולמי, שעובדים את לוסיפר ואת הסמך מהם, והוא משלה אותם, ולמרוד בבורא עולם, כפי שהיה כל הזמן בכל הדורות, אם נמרוד כשמו כן הוא. ואחרי שהוא מכנס אותם, ומשלה אותם, בסופו של דבר הוא גם מעניש אותם. אני סבור שכשהם יכנסו למקלטים שלהם, למשל, ביום פקודה כשהם יראו את פלנט איקס, או כשהם יחליטו שפתאום יש מלחמה אטומית ומסכסכו את העולם, אז חלק לפחות מהם,
כפי שידוע לנו מהמקורות, שם תהיה קבורתם. זה בוקרה ואכפירהו, ייפול בשחת יפעל. היו כל מיני שינויים אקלימיים וגם טקטונים שיצרו איזה לבה רותחת שתסיים את מקומם שם. אבל זה לפחות חלק מהם. לא הכל, כי יש שם איזה כמה מהלכים. אבל תראה, הנקודה היא בסופו של דבר שאחרי 9 חודשים, אגב, שסכסוכים ומעל... שעון החול של 9 חודשים האלה עוד לא החל, נכון? עוד לא החל, אנחנו בפרומו. בדיוק. אנחנו בפרומו. כן. אנחנו מוקדמות. מתי אתה תדע שהתחילו 9 חודשים, אני אתן לך נקודת ציון בזמן. ברגע שתראה שאין ממשלה בישראל, ברגע שתראה שאין שופטים ושוטרים בישראל, אמר רבי חמה, אין בן דוד בא עד שיכלו שופטים ושוטרים מישראל. אמר רבי חמה, אין בן דוד בא עד שתכלה מלכות הזלה מישראל. זאת אומרת, מלכות שמזלזלת בתורת ישראל. מלכות הזלה מישראל. זה דברים שנכתבו לפני יותר מ-1500 שנה. נבואה לאחרית הימים. ולמעשה, למה זה כך? פשוט מאוד, תבין. יש סדר עולמי, יש שלטון עולמי, לא יהיה ממשלה בשום מקום אחר. כן. תהיה ממשלה עולמית. כן. חודשים. אז התנעמדתי לידה. זה נקרא חבלי משיח. זה נקרא חבלי משיח. כמו חבלי לידה, חבלי משיח, זאת אומרת לצורך העניין. בדיוק, חבלי לידה של הגאולה, נכון. אז התנעמדת יולדה, זה פסוק במיכה. שאלה... עכשיו הנקודה... כן, סליחה, תמשיך. הנקודה? הנקודה היא שהשליטה שתהיה של הסדר העולמי, לפי המדרשים, מי שישלוט בסדר העולמי, זה אדם שהשם שלו אמור להיות ארמילוס. אבל בוא אני אגיד לך משהו, זה כרגע לא מופקע, כי אתה יודע, לפני כן היה בנדיקטוס, ואחרי זה פרנסיסקוס, והשמות הם די, והמדרש אומר שמדובר על, על, על מלך שיקום ברומא, ואותו מלך ישלוט בכל העולם, בכל העולם כולו 9 חודשים. אז משיח בן דוד, כל הגישה שלו היא לא גישה טבעית לחלוטין. יש לו אינטליגנציית על אלוקית, וכשהשתמשו בטכנולוגיה מתקדמת כדי להילחם בו, ואתה יודע שיש להם טכנולוגיה מתקדמת מאיתנו בלפחות בין 500 ל-1000 שנה הלאה, כי הם מתעסקים עם כל מיני, באריה 51 ובקוטב הצפוני, עם כל מיני יצורים למיניהם, והם מקבלים טכנולוגיה שסודית, שהם לא מגלים ממש הרבה יותר advanced ממה שאנחנו מכירים, המושגים שלנו, אני יודע מה, יש לך כל מיני פרויקטים, פרויקט בלובים ושליטה במזג האוויר, כל מיני כאלה, אבל בכל אופן, מה שיקרה זה שהם ישלחו טילים חכמים וטכנולוגיה מתקדמת נגד מלך המשיח, אבל הוא בשם השם מפורש, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם נזכיר. אתה ידעתי כי הושיע השם משיחו, יענהו משמי קודשו. כן, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם נזכיר, מה קרה ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. זאת אומרת, משיח בן דוד נלחם עם אינטליגנציה אלוקית, אינטליגנציית הבורא, לא הברואים, והוא מנצח את האינטליגנציה שהם משתמשים בה, כי הם פשוט כופרים בקיומו של אלוקים. אז הם סבורים שאותם ישויות שהם מתוקשרים איתם, הרוחיות, יש להם אינטליגנציית על אנושית, אבל זה נכון שהיא על אנושית, אבל היא לא על אלוקית. היא תת אלוקית, היא על אנושית, אבל תת אלוקית. בדיוק. ולכן מה שיקרה זה שמשיח בן דוד יחזיר את הטילים החכמים להתפוצץ במקום השיגור שלהם, והם לא יבינו, כל חוכמתם תתבלה, פסוקים מפורשים. כל חוכמתם תתבלה, הם לא יבינו איפה זה בא להם. וכל האומות יבואו לכם משיח בן דוד. אבל מתי זה הולך לקרות? אז בוא אני רוצה לתת לך לא זמנים, אלא... סדר מאורעות, בטח, לא זמנים, אבל כן. בדיוק. אבל לפני זה, שאלה קטנה ברשותך. קודם כל זה מרתק, תודה רבה על הפריסה הזאת. אני חושב שזה מאוד חשוב לכל עם ישראל להקשיב לזה, דתיים, חילונים כאחד, זה כבר לא משנה. תכף נדבר גם על זה. השאלה שלי היא, האם אותו אברהם או משה של היום, האם הוא נמצא כבר בינינו? אני אגיד לך משהו. יש אדם שנמצא בינינו, אבל הוא לא אמור לדעת שהוא אותו משיח. אוקיי.
אני העברתי הרצאה והעליתי אותה אתמול בערב. אתה יכול לשמוע אותה ממש לפי המקורות. פשוט הקראתי, ציטטתי והסברתי מארמית לעברית ובצורה ממש ממש, הייתי אומר אפילו פונטית. Mm-hmm. כמעט, והסברתי טיפה, טיפה בהרחבה שאנשים יבינו בשפתנו. Mm-hmm. משיח בן דוד, כשהוא יתגלה, לא אתה תפספס ולא אני אפספס. אני יכול לומר לך כך, זה ישנו רגע שבו ישנו עמוד של אש שיורד מהשמיים למטה לארץ, ולא משיח יורד ממנו. נשמתו של משיח יורדת דרכו. כל העולם רואה אותו לעיני כל העולם, ונשמתו של משיח בן דוד יורדת דרכו, ומתלבשת על האדם הראוי שאמור להיות משיח. הוא יתחיל לפעול. הוא לא ישלים את העבודה בפעם ראשונה. למעשה, הוא יצטרך לעלות בעמוד של, אותו עמוד של אש, אחרי מלחמות שיבצע, ואחרי פעולות שיבצע, יעלה בעמוד של אש, אותו עמוד של אש, אבל בגופו חזרה למעלה. הוא יתעתר בכתר מלכות שם, מקבל את כוחות הגבורה, גם בפועל ממש כדי להוריד את זה לעולם העשייה של עולם העשייה, העולם שלנו, והוא יורד באותו עמוד של אש שוב פעם, כדי להכריע את המערכה. אבל אני רק אומר לך רק דבר אחד, תשמע, אני באמת, אני יודע שאולי אנשים שלא מתעסקים באמונה יגידו, תשמע, זה נשמע הזוי. לא, כבר אין, כבר, אני חושב שאתה צריך גם, אני מזכיר לך, תשכח מזה, כי רוב האנשים היום קולטים שמשהו קורה כאן הרבה יותר גדול מווירוס, והם לא מבינים מה, והם פתוחים לשמוע, לפחות לשמוע. אז זה ההזדמנות שאפשר לחלחל אמת דרך הסדקים האלה שנפתחת. אני רוצה לומר שמה שאני רוצה שתשים לב, זה הסימטריה והחפיפה המושלמת שיש בין מקורות חז"ל לבין הסדר, כל התוכניות של הסדר העולמי. אבל אני רוצה להגיד לך איך זה מוכרע. זה פשוט מבהיל כשאני חושב על זה. אני אגיד לך כך, הם הרי מתכננים הרי להעביר את הוורטסיס, כשאמרנו אחרי, איך מלחמת העולם השלישית, איך אומר אלברט פייק, להעביר את הוורטסיס, את המערבולת הזאת, את אי היציבות, או את האנרכיזם שמיוצרים בכל מקום. אגב, גם דאש זה תוצר שלהם, כדי ליצור יציבות שלטונית בכל מקום. הם רוצים פשוט שהממשלות יקרסו. אז מדינת ישראל הייתה המדינה היציבה במזרח התיכון, אז צריך להתערב פה כדי להקריס אותה, זה הכל, ליצור אי יציבות שלטונית. וכל האנרכיסטים למיניהם, יכול להיות שהם אידיוטים שימושיים, זה לא, אתה יודע, יאפים, שמאלנים כאלה שרוצים ליצור אי יציבות שלטונית, לא כולם שמאלנים, אבל גם יש בימין, גם בשמאל, זה לא, כן? אבל אני אומר את זה כך, כי אתה יודע, הם פועלים בשני הדרכים. בואו. אתה בטח מכיר את הסמל של דרגה 32, של הנשר עם שני ראשים, שני הכיוונים. קפיטליזם ולקומוניזם יוצרים שם עמדות כוח, אבל הם מקבלים הכוונה מהכתר שנמצא מעל שני הראשים שלה. הנקודה היא שזאת השיטה שלה, להיכנס ולהשתחל פנימה גם לימין, גם לשמאל. להשתחל פנימה גם לכל המערכות, ולקבל תכתיבים, הם לא להיות נאמנים למקום שבו הם נמצאים, אלא להסתיר את עצמם כמרגלים של הסדר העולמי שם, ובעצם לקבל תכתיבים ולהוביל באף, לדבר אחד, לאידיאולוגיה של סדר עולמי חדש. התחלת להגיד על הסדר המאורעות או הכרונולוגיה. כן, אני רוצה לומר בדיוק, אז אני אשלים את זה. בוודאי. אלברט פייק מדבר על מלחמת העולם ראשונה, דיברנו על זה, אחר כך עובר למלחמת העולם שנייה, ואחר כך אומר מלחמת העולם שלישית, הוורטסיס מדמשק, פשוט זה יעבור לירושלים כי הם רוצים בסופו של דבר ירושלים, ואז תהיה מלחמה עולמית סביב ירושלים. המטרה של הסדר העולמי, כך כותב אלברט פייק, לסכסך פה את הנצרות והאסלאם, וליצור מלחמת דמים ביניהם על ירושלים. גם הזוהר מדבר על שני מלאכים שהסתכסכו ביניהם פה על אדמת ירושלים, למרות שהם באים ביחד, בעצה אחת, אבל פה עדיין הם מורכבים גם מדתות. כן, אתה מדבר על האומות המאוחדות, הם מורכבים גם מהליגה הערבית, וכאן הם התחילו להסתכסך ביניהם. עכשיו, מה שקורה זה שאמרתי לך, צרפתים כצרוף את הכסף, ובחנתים כבחון את הזהב. מה זה כבחון את הזהב? איך אתה לוקח זהב? אתה לוקח רשת, שם אבנים, חול, כן, במקום שבו אתה סבור שם, ואתה מתחיל לנפות. אז זה מה שאומרת הגמרא, אמר רבי יהודה, עתידה רומי שתיפול לפני פרס.
ואחר כך עם ערב עתידה פרשתי פה לפני רומי. ואז השאלה היא, מי לא, האם אלו ואלו דברי אלוקים חיים? התשובה היא בוודאי שכן. אלה מהלכים, כי הנפה עוברת מימין לשמאל, ובעצם יהיו אנשים שיגידו, אז רגע, אז אולי זה נכון, אז בואו נצטרף לפה. והקדוש ברוך הוא פשוט מנפה אותנו החוצה, ופתאום הנפה תהיה כזאת לכיוון האסלאם, ואז השיבו לו, טוב, אז אולי זה האמת, אז בואו נצטרף לפה. ובעצם צרפתים כי צרף את הכסף, זה דבר ראשון, אבל בחנתים כי יבחון את הזהב, והשארתי בקרבך עם אני ודל, כן, ואת השלישית תעביר באש, וצרפתים כי צרף את הכסף, ובחנתים כי יבחון את הזהב, זה השלישית, זה הדת השלישית. ויש שני הדתות הללו, ילחמו אחד בשנייה, אבל אלברט פייק, מה שהוא בא ואומר זה, אוקיי, הם ילחמו אחד בשנייה, ואז על ידי שפיכות דמים נאשים אותם, בפשעים נגד האנושות, בשפיכות דמים, ואז הסדר העולמי will emerge upon them, להביא את השלום העולמי כביכול. כביכול. ולהתרון כביכול בירושלים, סדר עולמי. ולמעשה, הקטע הזה של הסכסוך ביניהם מופיע, של המלחמות ושל זה מופיע בכתבים שלנו. ברגע שהם יעברו, הם מסתכסכו ביניהם, כן, ראש החץ של האסלאם, זה בעצם איראן היום, ראש החץ של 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 המערב, אז אנחנו מדברים על היום ארצות הברית, לא יודע, אבל בכל אופן, לא יודע, כשהם יגיעו ביצה אחת לפה, הליגה הערבית, אומר המלבים, זה 35 אומות, 35 אומות, כך קוראים לזה, 70 אומות, בדרך כלל. אז הם בעצם יבואו וילחמו כאן, וגוג ומגוג יפלו על אדמת ישראל. כאן תהם הפלטם. הם לא הצליחו להגיע למצב שבו הם משעבדים את ישראל תחתם. אבל משיח בן דוד פה מתגלה בסוף התשעה חודשים, ונלחם ומכניע את הסדר העולמי. האם אני מנחש? לא. אני מסרטט את מה שמסרטט דניאל. דניאל, בספר דניאל, רק כדי שנבין מה החשיבות של הספר הזה, אז יש לנו גמרא במגילה שאומרת שיונתן בן עוזיאל, כשהוא תרגם את התורה, חמישה חמישי תורה, הוא רצה לתרגם גם את הנביאים. וניתנה לו רשות מן השמיים. אבל כשהוא בא לתרגם את ספר דניאל, לא ניתנה לו רשות מן השמיים. למה? כי אומרת הגמרא, לליבי גיליתי, לאיבריי לא גיליתי את הקץ. ולמעשה הקץ טמון בספר דניאל. הקדוש ברוך הוא בא ואומר לדניאל, לך ולקץ הימין תעמוד. ולמעשה, מה שהסיפור עם דניאל, הוא שנבוכדנצר, מלך בבל, חולם חלום, והוא יודע את החלום, אבל הוא לא רוצה לגלות לחרטומים שלו מהו החלום, כדי שיציעו לו פתרונות. הוא רוצה שהחכמים יגידו לו מהו החלום ומהו הפתרון. ואז הוא מתחיל להוציא להורג את חכמי בבל, את חכמי... שלא יודעים. כן. עד שמגיע דניאל ואומר לו גם את החלום וגם את הפתרון. מה היה החלום? ולמה חשוב לנו כל כך? אז שימו לב, בחלום הוא חולם על צלם, פסל, שהראש שלו הוא ראש הזהב, והכתפיים כתפי כסף, והגוף הוא גוף נחושת, והרגליים רגלי ברזל. האצבעות הן חלק ברזל וחלק חרס. עכשיו בוא נסביר את זה, הוא מסביר מה זה. אומר לו, תראה, אלוקים מראה לך ממך, אתה ראש הזהב, עד סוף ההיסטוריה, מה הולך לקרוא את כל המהלך ממך הלאה, עד סוף ההיסטוריה. אז חשוב לנו לדעת מה יהיה סוף ההיסטוריה, אז הנה זה פה זה תמון, כאן בספר דניאל בתנך. אתה נבוכדנצר ראש הזהב, ומה יש לך באידיאולוגיה שלך, בתוך הראש של הזהב? מגדל בבל. האידיאולוגיה של דור הפלגה, האידיאולוגיה של אבא נבנה לעיר ומגדל, לסלק את אלוקים מהשליטה על הבריאה, לנתק את הברואים מהבורא, לחבר אותם לחוצנים, לחיצונים, לחוצנים, ולתת שליטה לחוצנים על, על, על כדור הארץ, על האנושות. כמובן, אני גם רוצה שאתה תדע שהאילומינטי וראשי האילומינטי הם בעצם מוכתבים, גם כן, כן יש להם עוד, ואותם חוצנים מכתיבים להם. לי זה ברור, אבל חשוב שמי שמאזין וצופה שידע שיש פה כוחות, כמו שאמרנו, הם על אנושיים, הם תת אלוקיים, פועלים מחוץ
אולי לממדים הרגילים שאנחנו חיים אותם וחווים אותם, והם מטמיעים את האג'נדה שלהם, אבל, את התוכנית שלהם. אבל שי, למי ש... מי שככה מסתכל עלינו, ואתה יודע, אתה מסביר עם הידיים, וזה נראה כאילו, יוצר לי איזה מעגלים דמיוניים, בוא אני אגלה לך לעשות קטן. תשמע טוב, היום מי שלא מבין את זה, לא מבין כלום. היום Area 51, עובדים שם אנשים עם חוצנים מתחת לאדמה. היום ברוסיה עובדים מתחת לאדמה עם חוצנים לקדם טכנולוגיה מתקדמת לעניין, כדי לקדם אמצעי לחימה מתוחכמים למלחמת עולם שלישית. גם בסין. את אנשים לא קולטים מה, איפה, באיזה עולם הם חיים בכלל. גם יש לך את ברלין החדשה מתחת לאדמה בקוטב הצפוני, וזה ברלין החדשה, זה עיר שלמה שהיא בעצם נמצאים שם המון המון מדענים שבעצם מתעסקים עם חוצנים ומייצרים טכנולוגיה מתקדמת. אנשים צריכים טיפה לחקור, לפתוח את הראש. אין לי אלא מלבד לומר, להציב את האמת מול האנשים, גם תחשבו ש... והאמת הורה דרכה. וגם אם יחשבו שזה הזוי, הם צריכים להשלים הרבה הרבה חוסרים. נכון. אין מה לעשות. הדברים הם ארוכים. אבל מה שאני אומר זה, ועל זה אגב הם נסמכים, כל הסדר העולמי, הם נסמכים על האינטליגנציה הזאת שמקבלים. אגב, הם משתמשים היום בסיבים אופטיים, מאיפה הסיבים האופטיים האלה מגיעים? הם מגיעים באותה טכנולוגיה שמגיעה משם, והיום אנחנו משתמשים בזה ביומיום, חושבים שהטכנולוגיה הזאת הגיעה מהתבונה האנושית וכל מיני, וזה מגיע ממקורות של, ממקומות אחרים. אבל לא משנה, אני כדאי שמשענים על הטכנולוגיה, משאלים על חוכמתם, והם רוצים, כמו שאמרתי, פסל המלכויות הזה, אומר לו דניאל, אתה מציב את עצמך כמלך העולם, אתה נבוכדנצר שולט בכיפה, אתה הראש, וראש הזה, ולך יש מגדל בבל בראש, האידיאולוגיה הזאת של עיר ומגדל, של נמרוד, של פרו, של, עם הפירמידה, של מגדל בבל, ומיד אחריך תבוא מלכות הכסף, שזה מלכות פרס. היא תשלוט, ואחריה תהיה עוד מלכות. והמלכות הזאת תהיה מלכות יוון, היא מלכות הנחושת. ואחריה תהיה עוד מלכות, מלכות רומי. ומלכות רומי החריבה את בית המקדש, וחרשה את בית המקדש במחרשות של ברזל, לכן הרגליים הם ברזל. אבל גם ה... גם הגלות הזאת היא ארוכה כאורך הרגליים, כי היא גלות רומי, גלות אדום, אנחנו נמצאים בגלות רומי, מי שלא יודע. ולמעשה באחריתם, הצלם המלכויות הזה עומד על אצבעות שהן ככה חלק מחרס, שזה האסלאם, עבדי האבן, וחלק ברזל, כי רומי חרשה את בת המקדש מחוזות של ברזל, זאת אומרת, זה המערב והמזרח, הליגה הערבית, וזה, ומנסים להתחבר יחד, אבל... אבן קטנה נעתקת מהר ונופלת לרגלי הצלם, מפוררת את האחדות הזאת שיש בין, מה שמדבק אותם זה המלאק. קליפת המלאק מדבקת את ישמעאל ואת עשיו. את עשיו זה אדום ואת ישמעאל שזה הערבים, אבל האנטישמיות של המלאק מחברת אותם. אבל מה שיפול לרגלי הצלם זה אבן קטנה, אבן מעשו הבונים, הייתה לראש פינה, דוד המלך הוגה ומניח את היסודות להקמת בית המקדש, מה אני יושב בבית הארזים שלי והקדוש ברוך הוא באוהל, אם אתן שינת לעיניי להפפייתן ומה, הוא אבן מעשו הבונים, והאבן הזאת נופלת לרגלי הצלם ומפוררת אותו, ומלכות ניתנת לקדושי עליון לעם ישראל. לאחרית הימים, כן, למשיח בן דוד, ולקדושי עליון, ומלכותי דלה תתעדה ודלה תתחבל, מלכותי מלכות עלם דלה תתעדה ודלה תתחבל. יש פה מהלכים, כפי שאמרתי, איך הדברים קורים, אבל בואו נחזור לרגע לדברים יותר פשוטים. קורונה, G5. תראה, בואו נגיד לך משהו, אני עוד מעט צריך להגיש לי פעל מנחה. בוודאי, בוודאי. לא, זה כבר, אז תראה, זה יותר ארוך ממה שתכננתי, אבל זה עדיין מרגיש כמו רק ההתחלה, אבל תמשיך, בוודאי. כן, תראה, אני אגיד לך כך, תראה, כשאנחנו מדברים על קורונה וירוס, אנחנו מדברים על COVID-19, טוב, זה ברור לנו שאנחנו, אני לא רוצה להיכנס לפרטי פרטים, לא, אתה לא, כבר... לא צריך, לא צריך. אז רק דבר אחד, אני סבור שלקחו את הווירוס שידענו עליו מהספרים, קורונה, זה לא דבר, לא דבר חדש אמנם, ואתה יכול לראות שאומנם זה מופיע גם כן על כל מיני
אני יודע מה, כלי ניקוי למיניהם שהוא מחטא. כן, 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 אנשים נחשפו לזה כבר, כן. מה, התכונה שלו בסך הכל זה שהוא מדבק מאוד. נכון. מה שעשו עם, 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 עם וירוס שהוא מאוד מאוד מדבק, שהשביחו אותו והנדסו אותו, אני לא יודע מה התהליכים שם עברו, אבל אני זוכר ש, שגם אתה דיברת על זה, שהם כנראה השתמשו באיזשהו ננו-טכנולוגיה או משהו כזה, ייתכן מאוד שהם השתמשו כדי להשביח אותו עם וירוס נוסף, אני לא יודע, אולי סארס, יכול להיות, כדי להפוך אותו לקטלני ומדבק. זו סינתזה, עכשיו תראה, באמת באמת מה שידוע, אם תשאל אנשים או רופאים או מקדמת דנא, אז הם יגידו לך, מה זה וירוס קורונה? זה שום דבר, זה אולי, אולי סוג של שפעת שמדבק, אולי יכול לגרום למוות לאנשים בני 70 וכו'. אבל מדובר פה בווירוס שהשביחו אותו והנדסו אותו כנשק, כנשק. עכשיו, בתוספת לזה, אנחנו רואים שמרשתים, זה תופעה גלובלית, כן? מרשתים את כל המדינות והופכים אותם לחכמות, הופכים אותם למחנות ריכוז ולהשמדה. לא יודע, אבל צריך לחשוב בדיוק, להגיד את המילים קצת קשה להוציא מהפה, אבל בסופו של דבר זה מה שקורה. נכון. זאת שיטה. כבר לא צריך להוציא לפמה קאמפס, וגם יותר מזה, גם לא צריך, חושב ביל גייטס, לא צריך בכלל להכניס FID ולשכנע את האנשים, לעשות פרסומות באמריקה בצ'אנל 10, ולהביא בחורות יפות שישכנעו אותך שצריך להכניס שיב אלקטרוני, או איזה זקן וזקינה שישתדרו אמינות. היום אפשר לעשות את זה בדרכים אחרות, להציע בסופו של דבר, אחרי שיוצרים, אחרי שמפילים את התאומים, ורוצחים 3,000 איש, באים ומציעים פמה קאמפס, אז יוצרים את הבעיה, ואחר כך מציעים את הפתרון, אז יוצרים קורונה וירוס, ואחר כך יוצרים חיסון, והחיסון שיגיע מאותו מקור, הוא יהיה כבר עם שביב אלקטרוני, והוא ייצר אותה, יעשוק את זכויות הפרט, וגם איתורן, וגם יותר מזה כתובת, שאפשר לשדר תדר, ולחסן אם צריך, לפי כל מי שמורד בסדר העולמי. כפי שאמרתי, נכנסים לשלטון טוטליטרי, שלטון של סדר עולמי שרוצה לעשוק את זכויות הפרט, ובעצם נכנסים לעבדות מצרים. זוכר מה שאמרתי? מה שהיה, הוא שיהיה, הוא יהיה השווה. אגב, שי, אתה יודע שכל השקפת עולמם של הבונים החופשים, מקורה במצרים העתיקה, הפרעונית. אני לא יודע אם אתה יודע או לא, אבל אם תחקור את זה טוב, תגלה שכל חוכמתם היא חוכמת מצרים הפרעונית. עכשיו, אני אומר לך את הדברים בצורה טיפ-טיפה אמונית. האור החיים הקדוש, כן, שהוא אדם אדיר לכל הדעות, הוא לא מקובל על כל חלקי היהדות, וממש כקודש קודשים, אומר שהוא נאבק בזכר של הסטרה אחרה, בזכר של הצד האחר, והוא ניצח אותו בקלות. הוא אומר שכשהוא נלחם עם הנקבה של הסטרה אחרה, היא הרבה יותר קשה. ועד כמה, עד שהפלתי אותה, אז הוא כותב את זה בפרשת ויחי, בספר בראשית. כן? והוא אומר על הפסוק, כיבס ביין לבושו בדם ענבים סוטו. והוא אומר כך, משה רבנו, הוציא את עם ישראל מהזכר של הסטרה אחרה. למה? מצרים היא אימפריה של העולם העתיק, עם כל כוחות הכישוף שלה, והכישור לכל הישויות הללו שדיברנו עליהם לפני כן, בדיוק. אגב, זה הפירמידות בגיזה, זה פתחים לכיוונה. ולמעשה, אגב, שתדע, כמו שזה פתח, גיזה זה פתח, אנחנו קוראים לזה ערוות הארץ, כזה מופיע בתנך, כן, שאחרי יוסף נכנסים, אז הוא שואל אותם מה באתם לחקור את ערוות הארץ, כי מצרים היא ערוות הארץ, אבל במקביל יש את ירושלים, שזה שער השמיים. הקדוש ברוך הוציא אותנו מערוות הארץ, הוציא אותנו לשער השמיים. כן, אבל כל האידיאולוגיה שלהם היא כזאת, כשאומר האור החיים הקדוש, המשיח בן דוד, הוא לא יוציא אותנו, ממדינה אחת, מלאום אחד, ממצרים העתיקה, אלא מהנקבה של הסטרה אחת. התומעה של מצרים פרה ורבה, כי היא נקבה פרה ורבה, והיא פשטה על כל העולם. והאידיאולוגיה הזאת של סדר עולמי, זה בעצם המקור שלו, זה מצרים, המאבק מול קטר הגלויות, שזה, אם מנינו את בבל, ואחרי זה את
ואחר כך את פרס ויוון ורומא, אז בואו לא נשכח שלמעשה יש את כתר המלכויות, שזה בעצם הקורונה של המלכויות, את מצרים העתיקה, שהייתה הגלות הראשונה. אז באשר הזה, דניאל, כאילו אנחנו שנייה לפני פסח. אתה יודע, זה גם ההקשר כאן הוא כל כך חזק, במיוחד לעם העברי. תן לי, אתה יודע מה, לפני זה, אני רוצה להגיד לך משהו עליי, כי אתה מכיר אותי דרך הסרטונים, ודרך מה שאני עושה, ודרך מה שאני מנסה באמת להעיר כמה שיותר אנשים. אני רוצה לספר לך שבמשך... רגע, וכל הכבוד לך על זה, ומעטים אנשי אמת, ואני מאוד מעריץ ומעריך את מה שאתה עושה. תודה רבה. אני חייב לומר לך שאתה מאותם אנשים שצריכים לזכות, אתה מאותם אנשים שצריכים להיות בצד הנכון והזוכה, ובעזרת השם אני מקווה שבאמת אנחנו נהיה שיחות פרטיות בפרטי, אז אנחנו נוכל לדבר על זה. אמן, אמן. אבל... תודה רבה, מאוד מרגש מה שאמרת לי עכשיו, תודה. אתה יודע, במהלך שנות חיי, אז הפכתי כל מיני דעות, אבל... תמיד היה לי איפשהו כאן מאחורה, ואני אומר את זה דווקא לכל הישראלים החילונים, שתמיד אמרו, הדתיים חיים עם מזכורות עתק וכל הכסף שהולך אליהם, כמובן שיש שחיתות בכל מקום, זה לא העניין. תמיד, היה לי פה איפשהו מאחורה שכשאני חילוני ועושה את כל מה שאני עושה כחילוני, וגם אם אני הולך לצבא ושומרים עליי נשק וכל זה, דווקא יש משהו טוב בזה שהם מתפללים גם עליי. זאת אומרת, העבודה הרוחנית שדתיים כאן בישראל ואולי גם בעולם עושים לכל עם ישראל ואולי לכל מי שיש בכלל, לכל החיים, אני מסכים, אני אומר לך את זה פעם ראשונה ואולי פעם ראשונה לקהל ששומע אותי, כי זה לא משהו שחשפתי עד היום, אבל זו התקופה שהדברים נחשפים, ש... משהו בי תמיד תמך בזה ש... אוקיי, הם לא מחזיקים נשק, הם לא משלמים מיסים, אבל הם עושים אולי עבודה שאני בכלל עוד לא יודע להעריך אותה. אין לי את הכלים להעריך את העבודה הזאת. אז שתדע לך שאני תמיד, זה לא משהו שאמרתי, זה פעם ראשונה שאני אומר את זה, אבל תמיד איכשהו תמכתי בזה והצדקתי את זה שאני דווקא רוצה שהם יתפללו עליי, כי אם אני לא היה לי מספיק אומץ לעשות את זה, זה טוב שמישהו עושה את זה ואני מוכן להפריש להם לקיומם ולרווחתם, כדי שיתפללו עליי, כי זו עבודה רוחנית, זו עבודה אנרגטית שלא מספיק אנשים עושים, וזה גם הביא אותי עוד מעט לשאלה אחרת, אבל רציתי רק לשתף את זה איתך, כאילו. קודם כל, ישר כוח על גילוי לב, זה מדהים ומרגש לשמוע את זה. אתה יודע, אני יושב פה, אנחנו, אתה יודע, בתור אנשים דתיים, אז אשתי מעבר למסך, היא לא... כן, כן. אתה רואה אותה. אבל היא נורא נורא מתרגשת כשהיא שומעת את הדברים שאתה אומר, וגם אני לשמוע את זה, זה מאוד מאוד מרגש. אני אגלה לך סוד קטן. המון חרדים שירתו בצבא. ברור. יש פה תשקורת, יש פה דיסציפלין. בוא תראה, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל אני הייתי קצין בגולני גדוד 51. וואלה. ובוא נאמר שאפילו פיקדתי לאיזשהו מבצע בעזה. ואני יכול לומר לך שבשנת 87, כן? אני גם יכול לומר לך שהייתי שם חודשים רבים בתוך עזה. אבל אני אומר לך גם שהייתי בחיל האוויר בבית הספר לטיסה אחרי גולני 51, גם כממח וגם כמדח וגם כקצין הדרכה וגם כתבתי סטרן וקורס טייס ואפילו מילאתי מקום סגן מפקד טייס לתקופה מסוימת. אבל אתה יודע, זה לא רק הצבא או השירות בצבא, זה בכלל השסע המכוון הזה שכיוונו כאן בינינו, אוקיי? בין דתיים וחילונים, כשברור שזה לא העניין, לפחות לי ברור, ובגלל זה אני אומר, תמיד איכשהו תמכתי, צריכים... העם העברי צריך גם את אלה שמתפללים עליו. אם יש כאלה שפרשו מהעולם הזה של התפילה והעבודה הרוחנית העברית, אני שמח ומסכים ומוכן גם לשלם באנרגיה ובכסף ומה שצריך בשביל ש...
יהיו את אלה שגם יתפללו עליי ויעשו את העבודה הרוחנית הזאת. אני חושב שזה סופר חשוב. אני רוצה, אני לא סתם אומר את זה, אתה יודע, אני רוצה שאנשים ישמעו את זה ויתחילו לשנות טיפה את התפיסה ויבינו שיש כאן משהו עצום וגדול, ואנחנו בתקופה מרגשת. עם כל הפחד שהיא מביאה וחוסר הוודאות, אנחנו בתקופה מאוד מאוד מרגשת בהיסטוריה. ואני חושב שהשיחה הזאת רק, כאילו, כל מה שסיפרת לנו עד עכשיו, רק מחזק את זה ש... יש לנו למה לצפות, למרות שיש גם עוד חבלי לידה והם לא פשוטים, אבל הולכת להיות לידה, וזה המאורע המשמח. אנחנו צריכים, בדיוק, אנחנו צריכים לשמוח שזכינו בדור הזה להיות בו, כי אנחנו, עם כל מה שאנחנו רואים, זה קצת לכאורה מבלבל, ויוצר איזושהי חוסר בהירות ובלבול, אבל בעצם צריך להתחזק באמונה, להמיר את הפחד באמונה וביטחון באשם. זה דבר ראשון. ומה שאני רוצה לומר לך, זה, אני רוצה להגיד לך את העיקרון. אתה דיברת על זה כמו שאני רוצה שהם ילמדו ויתפעלו, בוא אני אגיד לך את העיקרון, איך עם ישראל גואל את האנושות. בוא נסביר את זה. בטח. תשמע טוב. עם ישראל עמד במעמד הר סיני. זה התגלות לאומית. זה לא מדובר פה על התגלות פרטית, כי התגלות פרטית זה קרדיט אפס באקדמיה. כי יש מיליונים, איך תציב המשוואה את, את ישו מול אוזיריס וזאוס וחורוס ואני כל אחד טוען שהוא אלוקי, שהוא אלוהים, וכל אחד טוען שהקרדיט הוא קרדיט אפס. התגלות לאומית זו טענה ושהוקמה על בסיסה דת, וההתגלות הלאומית הזאת זה לא התגלות של איזה שד או משהו, איזה צבי או איזה אייל או משהו, איזה בחורה. התגלות לאומית של אלוקים שמתגלה ללאום שלם ומשנה את כל הצופן הגנטי שלו, את כל אורחות חייו, מני אז ועד עתה 3,300 שנה. וכל מהלך ההיסטוריה מאז. מהלך ההיסטוריה מאז. עכשיו אני רוצה, ויש לך גם את הרקע המקדים של יציאת מצרים עד מעמד הר סיני, עם כל הניסים, ואת ה-40 שנה, אתה יודע, לוחמי קומנדו, ביום היו יוצאו צבאות השם מארץ מצרים, הם סחבו פקלים, והלכו מסע כומתה 40 שנה במדבר, סחבו את ארון הברית ואת הכלים, כלי המקדש ואלוקים, חי בתוכם ושכנתי בתוכם. אבל תראה, אנחנו בניהם של אותם לוחמי קומנדו שבאו לגאול את האנושות בסופו של דבר, יש להם בשורה אלוקית. מה הבשורה שלהם? מה הבשורה שלהם? מה זה עם סגולה הזה? אני אגיד לך מה זה, תשמע. יש, פסוקים מפורשים שאומרים, אתם עדיי נאום השם ואני אל. אתם העדים שעמדתם במעמד הר סיני וראיתם שיש קשר בין אלוקים ואדם, בין האנושות לבין האלוקות. זאת אומרת, יש דומם צומח חי מדבר, אבל סליחה, יש גם עוד משהו, עם הנבואה, שהוא מחבר את האנושות כולה אל האלוקות. ולמעשה, זה טובת האנושות כולה. אנחנו לא, אנחנו מתפעלים על כל האנושות. כשאתה מתפעל, אתה מתפעל על פרוספריטי ועל סגסוג ולהביא ברכה לכל האנושות. אני אגלה לך סוד קטן, הערב רב שנמצא בתוכן מפריע לעבודה, שלנו להביא טובה לאנושות. עכשיו, כי אנחנו לא עושים את העבודה שם, כי הם מסיתים אותנו כל הזמן מהעבודה. הם תמיד החטיאו את עם ישראל, גם בעגל וגם בכל מהלך ההיסטוריה, לעשות את העבודה, כי יש לנו ברית עם אלוקים ממעמד הר סיני, והברית הזאת, בוא תבין, לא רק אנחנו חייבים לו, בברית יש שני צדדים, הוא חייב לנו. מה אלוקים חייב לנו? הוא חייב לנו שאם אנחנו מקיימים את הברית שלו, אז הוא מחויב להיכנס בכוחותיו האינסופיים והאלוקיים להיסטוריה האנושית בגלוי, ולתקן ולנצח את הסדר העולמי ואת הרשע ואת הפשע שנעשה על ידי כוחות הרשע שמשתלטים על האנושות. למעשה הבשורה פה היא בשורה אוניברסלית. אתה יודע, אחרי מלחמת העולם השנייה היה איזשהו שינוי, היטלר דיבר על סדר עולמי, אבל עם תורת הגזע, כשהגזע הארי הוא השליט. אז נכון שגרמניה נוצחה מיליטנטית, גם זה לא כל כך ברור. למראית עין, כן. למראית כן. עין, יש את אדמירל ריצ'רד ביר וכל הסיפור שם באנטארטיקה. אבל בוא נאמר, למראית עין היא נוצחה, היא נוצחה מיליטנטית ולא קונספטואלית, מסיבה אחת כי זה הפך להיות סדר עולמי, אבל חדש. לא גזע, לא פיתורת הגזע, אלא עכשיו זה החזק שורד, החלש נכחד, שחוקי הג'ונגל, אנחנו כאילו אם מוצא אדם מהקוף, אז חוקי הג'ונגל, אז מי זה החזקים?
אנשי ההון והשלטון, מי זה החזקים? אנשי השלטון שדלת העם בחרו בהם, אז הם טובי האנושות, והעשירים, הטייקונים שהצליחו במלחמת ההישרדות לרמות את כולם ולהגיע להישגים ולהתעלות את העושר לעצמם. אז הם טובי האנושות, או גם אותם מדענים שיש הרבה, אז הם רוצים לשמור את טובי האנושות כביכול, שישרדו לקדנציה הבאה של העולם החדש, ולדלל את אוכלוסיית העולם, את דלת העם אותי ו... אני לא יודע אם אותך, אבל אני מקווה שאני מקווה שאתה בצד הנכון גם כן, ואני מניח ואתה מבין? ורוב העולם בעצם לא שם, אנחנו, אני יכול לומר לך שידוע לי, אני לא רוצה לומר שמות, אבל ידוע לי על מישהו שהציעו לו כרטיס כדי להיכנס לבונקרים ביום פקודה, כשתהיה מפצצה אטומית, אבל הוא, ישו בעל תשובה, הוא סירב להצטרף לבונים. וידוע לי גם כן שפרופסור פרופסורית שקיבלו הצעה כזאת, הבעל הסכים להצעה, האישה סרבה להצעה וחזרה בתשובה, התגרשה מבעלה. הוא נכנע, הוא כן ייכנס לבונקר, אם היא לא תיכנס לבונקר, כן? אז תבין, זה סיפורים שאנחנו יודעים מקרוב כאן בירושלים, אתה מבין? אבל מה אני רוצה להגיד לך? אנחנו, על ידי לימוד התורה, על ידי התפילה, אנחנו נלחמים מלחמה עולמית שבה אנחנו מחייבים את אלוקים להיכנס לתמונה בכוחות אל-טבעיים ולסדר את העניינים. כי אני חושב שאנחנו במלכות 22 כשמדובר על סדר עולמי חדש, וכל מי שלא מבין את זה פשוט לא יבין איפה אנחנו נמצאים, איפה אנחנו בחיים. וזה לא רק, עכשיו נדבר על G5, קורונה וירוס, הם, אתה יודע, הם מרשתים את כל כדור הארץ עכשיו עם סטארלינק, עם הפרויקט הזה, ועם אלון מאס, עם כל השיגון שלו שם. עם הסטאר אקס, כן? אז אנחנו גם לא נוכל להימלט לא ללב המדבר וללב הים, ולא... כל כדור הארץ מרושת עם G5, וכפי שאתה יודע, זה גם מקריס את המערכת החיסונית של האדם, גם גורם סרטן, ועוד הרבה הרבה תופעות אחרות, אבל מצד שני גורם לבקטריות ולווירוסים למיניהם, ולטופוסים. לסגסג. אז זה אפקט כפול שגורם... לא רק לבני 70, אלא גם לכל הגילאים האחרים. נכון. אנחנו מבינים שהם, למעשה, בסופו של דבר מדובר פה בנשק. ואף אחד לא, כל המומחים שראינו, גם אתה וגם אני, ראינו שהם כולם מדברים על זה, ש-G5 זה נשק צבאי לכל דבר ועניין, וכמובן שזה לא קפיצה דרגה מ-G4 ל-G5, אלא פשוט מדובר על קפיצה שאיננה סבירה לחלוטין, ואם מרשתים ערים אזרחיות, אז... זה גם הערים וגם הגלובוס, גם כדור הארץ סובל בכלל מאותו G5, כל הגלובוס, אז מכניסים את כל כדור הארץ למחנה ריכוז ואפילו מחנה השמדה, וכמובן הם מלטו לכיוון הבונקרים, ששים לב, שאת הבונקרים שלהם הם בנו, אני מניח שאתה יודע את זה, אבל כשהם דיברו על הפרויקטים שלהם, של נאסא, של נאצא אני קורא לזה, נאצא. קראו להם נאצא, נאזה, בזמנו, כן. אתה יודע, עם פרויקט מבצע פפרקליק של בושה, שהוא הביא את הנאצים ונתן להם תפקידים ושינה להם את השמות ואת הזהות ומקים את ה-CIA ואת נאצה. כן, וורנר פון בראון, כן. אז מה שקורה זה שבסופו של דבר את הכספים האלה, שהם קיבלו 50 מיליארד דולר בשנה כדי לבצע את הפרויקטים שלהם, כביכול פרויקטים בחלל, עשו איזה מס שפתיים, משהו שכן, כן איזשהו, אבל מעבר לזה, הם בנו את הבונקרים שלהם עם הכספים הללו, כדי שליום פקודה הם יוכלו להימלט לשם. כפי שאמרתי, התרמית הזאת עושה עושר ולא במשפט, איך אומר שלמה המלך, בחצי עמיו יעזבנו. הוא לא... הם לא יחצו ימיהם, כי זה העניין, אבל ברור שבסופו של דבר, אתה יודע מה, יש איזה רב שקוראים לו רב יורם אברג'ל, הוא צדיק גדול מאוד, ממש אני ראיתי דברים שלו, אבל כשהלכתי, כשהוא אמר לפני בערך 5 שנים, ויש סרטון כזה שמופיע ביוטיוב, שהוא אומר, קניתי נעליים, הלכתי איתם לבית הכנסת, חזרתי חזרה, הם כבר נקראו, סיניות, תוצרת סין. ואז הוא אומר, תראו, כל דבר של סין, החליפות, מתפוררות באיזה אתרה, כמו שולך את הכתפיים, הכל נקרא, זה הכל תרמית. נכון. זה עם רמאי. ואז הוא אומר,
תדעו לכם, והוא אומר את זה לפני 5 שנים, תדעו לכם שסין עתידה ליפול נפילה שלא תהיה לה תקומה. ולמה? מכיוון שעושה עושר ולא במשפט, כן? בחצי ימה ויעזבן. והוא אומר שהנפילה שלהם תהיה כל כך גדולה, שסין פשוט לא תחזור למה שהיא הייתה קודם. אז אתה רואה את הדברים כך. שאלה קטנה ברשותך, דניאל. הרב עשור, דניאל, אני פשוט מרגיש, אתה יודע, אני פשוט קורא לך בשם עברתי. שאלה קטנה, יש כאלה שחושבים, מאמינים, שטראמפ והקבוצה שלו בעצם כבר שנים מספר נלחמים בדיפ סטייט ובקשר של הדיפ סטייט אולי לרוסיה ולאדומים מהמזרח, כן? לסינים. כן. האם, א', אם אתה יודע על זה, וב', מה יש לך להגיד באמת על טראמפ והקבוצה שלו? האם הם באמת לטובתנו? האם יש פה הטעיה? אם אתה יודע על זה, אני רק שואל. אני אגיד לך משהו. אני מבין שהסדר העולמי, כפי שאמרתי, הוא רוצה ליצור דת עולמית אחת. כן. עכשיו, לכאור על פניו, כאילו, טראמפ וגם בנימין נתניהו, זה אנשים שיש להם זיקה דתית. כן. כיוון שיש להם זיקה דתית, לפחות על פניו, כן, אז הם אמורים, ושאתה רואה את הרבה מהלכים, גם של טראמפ וגם של בנימין נתניהו, לנסות להתנגד. כן. האם יש להם את היכולת להתנגד? זו שאלה. כי אתה רואה שברגע שטראמפ מנסה טיפה לזגזג, אז פתאום מנסו להדיח אותו. ברגע שאתה רואה שבנימין נתניהו מנסה להיות פטריוט ישראלי יותר מדי, אז פתאום יהיה תיק 2000 ותיק 4000 ותיק וכל מיני תיקים. בוא נאמר, במילים פשוטות, אם אנחנו נסים, תסתכל רגע על הפרופיל של למשל בנימין נתניהו. הוא בא ממשפחה, אבא שלו הדתי, עם כיפה על הראש, היסטוריון, כן, בן ציון, ויש לו את האהבה ואת הקשר ואת החיבור הזה ליהדות, כפי שאתה רואה, במהלכים שלו, גם במהלכים הפוליטיים. יש לו גם איזשהם זכויות של מסירות נפש עבור עם ישראל. נכון. יוני עם מבצע אנטבה, ובכלל הוא גם כן כשלעצמו, אני חושב שהוא היה בסיירת מטכ"ל, אני חושב שהוא בעצמו היה בסיירת מטכ"ל, ויצא למבצעים צריך למסור נפש עליהם. יש לו את הזכויות שלו, ולכן גם כן, דל לך, יש לו קצת עזרה מן השמיים להימלט מהם, במידה מסוימת. השאלה היא, הוא מצליח, אתה יודע, להימלט מהם, כי הם מציבים גבולות גזרה ברורים. ברור. והוא אדם עונה מתוחכם, אבל אתה יודע שהוא חבר ב-CFR. כן. מ-1988. כן. אז לכן אני יכול לומר לך שמי שלא נמצא שם, לא נמצא על המפה. כן. אז ייתכן מאוד שצריך להיות על המפה ולהתחכם להם. בשביל לפעול, כן, מסכים. לפעול. גם טראמפ לדעתי הוא כזה בסך הכל, ובאמת הוא גם צריך לפעול בתוך גזרה, אבל... נכון. רק מה שהדתיות של טראמפ היא, יש איזושהי תנועה חדשה בתוך העולם הפרוטסטנטי, שהיא כן מקושרת איפשהו טיפה לוותיקן. לא יודע אם אתה יודע, יש מנהיגים פרוטסטנטים שהם איפשהו גם כן מקושרים לוותיקן, יש להם איזושהי נאמנות כלשהי לוותיקן ולאג'נדות. אולי זה פוליטי, אבל יש לזה עדויות. אני יכול לומר לך שגם טראמפ מנסה להיות פטריוט אמריקאי ומנסה לזגזג כלפי הסדר העולמי, למרות שהוא נמצא בפנים, אבל הוא חוטף ברגע שהוא לא מוצא חן בעיניהם. למשל, כך לדוגמה, הוא לא הסכים להיות להגיע לכל הנושא של weather, כן, global warming, התחממות של כדור הארץ. כן, הוא לא קיבל את זה. הוא לא קיבל את זה. הוא גם משך, הוא משך את התרומות שלו מהאום, זאת אומרת, את המימון של האום. נכון, הוא עושה מהלכים שהם לכאורה סותרים סדר עולמי. אתה רואה שגם כן הוא עשה מהלכים... גם נגד סין. שסותרים נגד את האיחוד האירופי ואת סין. נכון. אז יש לו, הוא מנסה לזגזג, אבל עדיין הוא עומד על הבמה, ואומר שכל אמריקאי יקבל FID עד סוף הקדנציה שלו. וואלה. אתה יודע, הוא חייב גם מס שפתיים,
הוא חייב להם גם כן משהו, אתה רואה שהוא לא, הוא כבול. השאלה אבל באמת, השאלה דניאל אם זה מס שפתיים, או שהוא באמת מתכוון לזה. זאת אומרת, האם הוא אומר את זה מן השפה ולחוץ, ואז בפועל עם הקבוצה שלו עושה את הדברים כמו שצריך עבורנו, או שהוא רק אומר את זה מן השפה ולחוץ, כדי שאנחנו נחשוב. אתה יודע, הוא מתעתע בנו או מתעתע בהם? אני רוצה לומר לך שזה... זה יהיה סימן שאלה וישאר סימן שאלה, אני אגיד לך גם למה, מסיבה אחת, כי בוודאי ובוודאי שהוא התחיל בתור פטריוט אמריקאי, וגם בנימין נתניהו התחיל בתור פטריוט אמריקאי, ובוודאי ובוודאי שמפעילים עליו לחצים אינסופיים, וגם על נתניהו, והשאלה היא, האם יש מצב כזה שבסופו שבאיזשהו שלב, הלחצים הללו יכולים לשבור מנהיג או לא, כן? ומהי נקודת השבירה? האם הוא הגיע לנקודה הזאת, נקודה שהוא חצה את הקו או לא חצה את הקו? זאת שאלה שתמיד צריך להישאר עם יד על הדופק, וזאת לא שאלה שתיפטר כרגע בשיחה הזאת, אלא פשוט צריך להניח את היד על הדופק ולראות כל הזמן, האם, זה בני אנוש, אל תפתחו בנדיבים ובן אדם, שאין לו תשועה, מי יודע, אתה יכול לדעת, כך למשל את אריאל שרון, שהיה איש ארץ ישראל השלמה, ונאלץ בעקבות תכתיבים... לפנות. לחצים, לעשות את הדבר שהוא לא מאמין בו, נכון. עד כדי אירוע מוחי. כן, כן. נוצא מחר הרבה שנים. אז תחשוב לרגע מה הם מסוגלים לעשות. כן. זאת שאלה, וכפי שאמרתי, זאת לא סתם שאלה, היא תמיד תישאר שאלה, כי אתה... אם אתה תוכל לסכם עד עכשיו, אתה לא תוכל לסכם מעכשיו, כי עוד פעם זה בני אדם. כן, כן, אני מסכים, אבל עדיין זה היה חשוב לשאול את השאלה, לפחות לדון בה... כן, תראה, המהלכים שראינו עד עכשיו אצל בנימין נתניהו, לכאורה הוא פטריוט ישראלי, שמנסה להשיג את טובת העם, ויש לו זכויות, יש לו זכויות. אגב, הניסיון שלהם לערער אותו, הוא בגלל שמדינת ישראל הייתה יציבה. היא היציבה במזרח התיכון, רוצים ליצור מזרח תיכון חדש, כן. צריך לקחת את הגורם המעצב ולערער אותו. כן. אז הם טלטלו אותו, ואתה רואה שהפרקליטות נגדו, ואתה רואה שהפרקליטות שלו יותר הפרקליטות נגדו, ואתה הרי מזהה אותם כסדר עולמי, אז אתה יכול להבין, זה כן. לא קשה. לא, ברור, ברור, אבל זה רק באמת למי שרואה, כי רוב אנשים לא רואים בכלל, הם חושבים שביבי מושחת וביבי זה וביבי זה, ובעצם... לא מבינים שיש כאן עוד כוחות שפועלים, והוא רק הרבה פעמים מדבר מן השפה ולחוץ עבור הכוחות האלה, אבל בעצם פועל אחרת לטובת העם, וגם זה לא שחור ולבן. בוא אל תשכח שהסדר העולמי, ש-CFR, Counseling for Relation, הוצאה ליחסי חוץ לארצות הברית, למעשה מונה כ-4,200 עובדים, נמצאת בפריסייד מנהטן, Fifth Avenue שם, באזור, אבל למעשה הם היחץ, והשליטי התקשורת במדינות דמוקרטיות, ומנסים ליצור מכתיבי החדשות, זה דיקטייטנו. אז מכיוון שכך אתה יכול לומר שייתכן מאוד שברגע שבנימין נתניהו לא מוצא חן בעיניו, אז התקשורת פה נגדו. אגב, זה אחד מהסימנים הרבה פעמים שאתה יכול לראות מי באמת פועל, הוא פטריוט ישראלי. אם התקשורת נגדו, זה כבר אומר לך שהם מקבלים תכתיבים מה-CFR. אותו דבר אגב, דניאל, טראמפ, אני שמתי לב, לא היה אני חושב אף פעם בהיסטוריה שנבחר נשיא אמריקאי חדש, והתקשורת פה בישראל הייתה נגדו, חוץ מטראמפ. טראמפ נבחר, והתקשורת בישראל הייתה נגדו, כי היא עדיין המשיכה לשתף פעולה עם הקלינטונס, עם הדיפ סטייט העולמי, או השמאל הקיצוני העולמי. ועד היום התקשורת בישראל לא אוהדת את טראמפ, וזה רק מראה לי שטראמפ דווקא בסדר. זאת אומרת... אני רוצה לומר לך עוד משהו. זה נכון, זה טראמפ ובנימין נתניהו, מכיוון שיש להם דתיות, אז אני אומר לך עוד פעם, הם מנסים, הם פטריוטים שנאמנים לציבורים שלהם, ולמקום שממנו הם באו. אני חושב שהוא מזהה את הזהות היהודית, והוא מכבד אותה, והוא דווקא ראית עם הגוש הימני איכשהו, טוב, זה יכול להיות גם מהלכים פוליטיים, אבל מעבר למהלכים פוליטיים, אני חושב שיש פה עוד מעבר לזה גם את רחשי הלב שלו, יש לו גם בן שחזר, שמתקרב מאוד ליהדות, ויש לו גם בת חרדית, אבל תכן מאוד שגם מעבר לזה, אבל אני לא נכנס לזה, אני רואה מה שרוצה לומר, אנחנו לא צריכים להסתכל על אדם כזה או אחר, אנחנו לא... אל תפתחו בנדיבים מבן אדם, שאינו תשועה, תצא רוחו, שאול אדמתו, עבדו שאון תאב, הוא שליח, בבקשה, שיעשה את העבודה. לפי מבחן התוצאה, אנחנו יכולים לבחון את הדברים. אבל אנחנו צריכים
לדעת מה אנחנו צריכים לעשות. ואנחנו צריכים לדעת שבימים האלה אנחנו צריכים להתחזק באמונה וביטחון. הפחד הוא הכישלון, כך לימדו אותי גם בצהל, ולמעשה גם בתור קצין. לא צריך לפחד. צריך, מי שמפחד מאחד, לא מפחד מאף אחד. ואנחנו בעצם נותנים לקדוש ברוך הוא, יש פה קונספירטור שרוכב על כל הקונספירטורים האחרים, ומוביל מהלך אלוקי, ואנחנו, איך כתוב שם, השם ילחם לכם ואתם תחר ראשון. אבל מה התנאי שהשם ילחם לכם ואתם תחר ראשון? אנחנו צריכים לעשות תשובה. עכשיו, מה קורה? התקשורת כבר המאיסה את העולם החרדי על הציבור הישראלי, עם ההסתה, וכפי שאתה ראית ואתה אמרת בעצמך, התקשורת היא איפשהו קשורה ל-CFR, וקשורה לדיפ סטייט, והם רוצים להוביל מהלכים של מזרח תיכון חדש, של מישמש שמי בלי דת, אז אתה יכול להבין, תואם סדר עולמי, אז לכן אתה יכול להבין שיש להם עניין, להרחיק את הציבור מכל הזהות היהודית שלו, כדי ליצור מישמש ים תיכוני. אז הם, כאילו מזרח תיכון חדש, כמו שדיבר על זה פרס הרבה. אבל הנקודה היא שאנחנו צריכים להתעורר ולהבין, זה הזהות שלנו, של אבות אבותינו. מיני אז, מיני דורות, אנחנו לא פה סתם, לא הגענו לפה סתם. אנחנו יכולים לראות גם כן את הנבואות שמתגשמות של אתם הרי ישראל, ענפיכם תיתנו, פריכם תישאו לעמי ישראל, קיבוץ גלויות באחרית הימים. צריך לראות את המהלך הזה שהקדוש ברוך הוא מבטיח לנו שכשאנחנו לא נהיה בארץ ישראל, היא תהיה שוממה, ושממו עליה אויביכם, במשך 2000 שנה היא שוממה, ואף אחד לא מצליח להפריח, לא הברית, אנחנו רואים נבואות, אני לא רוצה עכשיו למנות לך את ה-300 נבואות, אנחנו צריכים לראות לך דבר, להתאים אותך, שאנחנו נמצאים בדור, אמר רבי אבא, אין לך קץ מגולה מזה, אתם הרי ישראל, ענפיכם תיתנו, פריכם תישאו, לעמי ישראל, כי קרבו לבוא, ואנחנו רואים את הפרחת השממה, ואנחנו רואים את ירושלים, עוד אבנך ונבנית בתולת בציון, וזו נבואה שהיא נגד כל הסיכויים, כי זה עם קטן שמי חלם, לפני בשואת גרמניה, שאנחנו בכלל נהיה פה לפני 70 שנה, אז זו נבואות של 3,000 שנה, שאנחנו נהיה פה, וירושלים תיבנה, הוא נשוב ונתקבץ מכל העמים. יש פה את נבואות התנ"ך שמגשים את עצמו. אגב, מזה מפחדים המוסלמים. לא רק המוסלמים, גם הסדר העולמי החדש, אבל כן, נכון. וגם הנוצרים, כי הם רואים את התגשמות הנבואות של התנ"ך בנו, והם מפחדים מזה, שזו לא תופעה חולפת, אלא זה בעצם, הם לא החליפו אותנו. כי הם רואים שאלוקים פה, אז והם יודעים שהוא הגדול והכל יכול, אז מזה הם מפחדים. בדיוק. עכשיו אני רק אמר לך כך, תראה, גם בקשר לקוראן, אני הייתי מציע בהצעה פרטית, וכשאנשים יוצאים מהבית, אם הם החליטו לצאת מהבית, אני לא יודע אם אתה ראית את המערכת שדיבר עליה שר הביטחון בנט, הוא דיבר על זה שאתה מדורג במספר 6, אני מדורג במספר 6. מה זה? מה זה מספרים האלה? כרגע שמערכת שהיא מערכת איתור, שבק ישתמש בה, והוא יאתר מי עבר ליד חולה קורונה, ואז הוא דרג אותו בדרגה 9, והוא יכריח אותו להיכנס לבידוד. ואתם יודעים מה שאני אומר? או שאם הוא לא יכריח אותו להיכנס לבידוד, הוא יכריח אותו לבצע בדיקות. אז למה אתה דרגה 6? מאיפה אתה יודע? בין הטולן, שאדם שהוא לא נפגש עדיין עם חולה קורונה, אז הוא בדרגה 6. אבל ברגע שהוא נפגש עם חולה קורונה, והם יכולים לראות לפי הפלאפון שלך, לאן הלכת, ולאתר את זה, אני מציע שבכלל, ואז אתה מחויב לבצע בדיקות. עכשיו אני אומר לך כך, כרגע הבדיקות הן לוקליות, והבדיקות הללו הן בדיקות שהן עדיין, הייתי אומר, יכול להיות שהן עדיין טובת הציבור. אני לא אומר, אבל בוא לא נשכח את ביל גייטס, עם המהלכים שלו, הגלובליים והעולמיים, שיכנסו באיזשהו שלב לכאן למערכה, ואם החיסונים שלו יגיעו לפה, אז לא כדאי להתעסק איתם. אבל אני שמעתי, דניאל, מאנגליה וארצות הברית, אני חושב שחלק מערכות הבדיקות שהם קיבלו נגועות בווירוס. זאת אומרת, ברגע שבודקים אותך, זהו, מדביקים בדיוק. אותך. לכן אני אומר לך, הערכות שנגועות בווירוס, הם מגיעים מבחוץ. בדיוק. אז לכן, עוד פעם,
הרעיון הוא שהערכה עצמה יכולה להדביק, וגם יותר מזה יכולה להחדיר שביב אלקטרוני. זה FAD. אני לא יודע לגבי מה שקורה כאן כרגע עכשיו, אני לא רוצה לפתוח את פי סתם ולומר, אבל אני יכול לומר לך שהמהלך הגלובלי שביל גייטס מתכנן אותו, זה בסופו של דבר להציע את החיסונים שלו, כמו את המיליארדים שלו, כן? להציע את החיסונים שלו בתור אלטרנטיבה. הוא גם מסלם את הקופה, אבל הוא גם יצליח בסופו של דבר לשים את תו החיה על כל, על כל, על כל אדם, והשליטה, יותר מזה, וגם אולי אפילו לדלל, להכניס את הווירוס במסווה. אז לכן אני אומר, כדאי להיזהר מהדברים האלה, והייתי אומר גם לא לשים את הפלאפון בכיס, כי בסופו של דבר יש עניין שהקרינה עצמה גורמת לפגיעה בביצית ובזרע, ואיפשהו דור, שניים, שלוש, הילודה תיפגע. מי שיש לו ראוטר בבית של G5, לא משתמש בכל העניינים האלה, יש גם מד קרינה, כדאי להשתמש במד קרינה, אפשר להוריד את זה, זו אפליקציה, אולי הוא לא הכי טובה שבעולם, צריך למצוא את האפליקציה. לא, אני חושב שמתוך ניסיון של הדברים האלה, יש לי מד קרינה, ואני, אין טעם כבר, צאו מתוך נקודת הנחה שהקרינה גבוהה, תחבו את כל הראוטרים, את כל המכשירים הרשותיים. ולכן אני אומר, אבל אתה יודע, G5 זה הולך, הם הולכים לרשת ערים שלמות, ערים חכמות, כשאמרתי, אבא נתחכמה לו, אגב, אני יצרתי קשר עם מי שאחראי על איכות הסביבה בירושלים, והוא ביקש ממני הרבה חומרים, אז העברתי לו חומרים, וגם חומרים שלך, ברשותך. בטח, בוודאי. ושיקשיב להרצאות שלך, וישמע ויראה כמה G5 זה מסוכן. והוא ייגש לזה לראש העירייה, ויראה מה הוא יכול לעשות. אני מקווה שהוא ישתכנע. מדבר באריה קינג, שהוא בעצם אחראי על איכות הסביבה, והוא בעצם אחראי על כל הנושא הזה. האמת היא שגילוי נאות לומר שכשקיבלתי טלפונים ואמרו לי שמרשתים באזור מחנה יהודה ובכל מיני אזורים, בגאולה, ב-G5, אנשים רואים את זה, אז דיברתי איתו, ואמר לי, זה שקר, לא התחילו לרשת את ירושלים, אז אני אומר, גילוי נאות, הוא אחראי על העניין הזה, ואומר שהפעולה הזאת בכלל לא התחילה עדיין. אתה יודע למה אבל? זה דווקא הזדמנות טובה, גם להגיד לך וגם למי שצופה או מאזין, הם בכוונה מפרידים בין דור 5 או 5G לעיר חכמה. אז כששואלים אותם, התחלתם דור 5 או 5G, אומרים, לא, מה פתאום? אבל התחילו עיר חכמה. אתה יודע, אני עשיתי פה, אתה תאהב את הציור הזה, אני ראיתי את זה בשידור היום. אתה רואה אותו? כן, רואה. יפה, אז אתה רואה, זה דור 5. זה רק כן. חלק קטן מעיר חכמה. שמתי פה בכוונת העין, כן? כן. ועשיתי את זה בכוונה בצורת משולש. דור 5 זה רק חלק קטן מכל התשתית שהם בונים, של מצלמות ולוויינים ו... נכון. אנטנות, כל הדברים האלה. אז כששואלים אם יש 5G או דור 5, הם אומרים, לא, עוד לא התחלנו. אבל עיר חכמה, שזה התשתית הגדולה, את זה הם התחילו והם מאיצים אפילו. כן, אני שמעתי גם שראש עיריית ירושלים דיבר על זה שהם יתקינו נורות לד חכמות. אבל דבר, כן, זה חלק מזה, בוודאי. נורות הלד זה התשתית, זה חלק מהתשתית של דור 5 או 5G או עיר חכמה, כן. כן, אז זה ברור, אבל עוד פעם זה מהלכים שאנחנו צריך להשתדל איפשהו לנסות להעיר את הציבור, אבל להילחם בתופעה של גם של ערים חכמות וגם של G5, אבל גם צריך להיזהר לא להידבק מקורונה, כי לדעתי זה מדבק, יש לי עדויות לכך, אני פשוט, שואלים אותי עם אנשים, אם אני מכיר אנשים, אני מכיר אנשים. אחרי שאני כבר מכיר, אז אני יודע אתה יודע, יש כל מיני קונספירטורים אחרים שאומרים שזה לא מדבק, אז זה לא נכון, זה כן, וצריך להיזהר וצריך להישמר, כי גם הווירוס הזה אחרי שהוא שבח הוא כשלעצמו קטלני, אבל יש כאן את התוספת הזאת של G5. של התדרים. בדיוק, של התדרים. ובואו נסכם את השיחה הזאת לפחות, ונאמר, אני אומר לך כך, קודם כל תודה על זה שריאנת אותי. תודה לך. אני אומר אותם, אתה עושה עבודת קודש, זה חשוב שתמשיך בעבודה הזאת, ואל תירא ואל תחת. תודה. אל תירא ואל תחת. כי כל אדם שבאמת דואג לכלל ישראל, זה מעיד על נשמה כללית.
זה מעיד על נשמה שבאמת רודפת אמת, אוהבת אמת, לא אוהבת שקר, בוחלת בשקר, רוצה לחשוף בפני הציבור ולהזהיר אותו, כי לא תעמוד על דם רעך, וזה מצווה מהתורה לפיקוח נפש. וכמובן, זה צער גלות השכינה. איך אנחנו נמצאים בגלות כרגע, זה צער גלות השכינה, ואנשים שכן מצטערים, אז באמת זה כואב להם, הם מדברים מיום כדליבה, הם מדברים מעומק הלב, והם באמת מנסים להאיר את עיניהם של הבריות מתוך כאב. מי שלא כואב את זה, והוא חי חיים מטריאליים, והוא אדיש, אז הוא פשוט שוקע. כאן, אני אמר את זה כך, יש איזו אמירה של אודולף שטיינר, שאני מאוד לא אוהב אותו, אבל הוא אמר אמירה חכמה אחת, והוא אמר את זה ב-1918. הוא אמר שהמגפה שהייתה ב-1918 הייתה המגפה הספרדית. הוא אמר שאחרי שרישתו את כדור הארץ בגלי רדיו, אחרי המצאת הרדיו, אז הדרגה החשמלית, או הטעינה החשמלית של העולם, בעצם זה סוג של רעל. רעל, גרמה להרעלה של התאים. גרמה להרעלה של התאים, של ה-DNA, RNA, ואז אתה פולט, נוצרים וירוסים ונוצרות מגפות. זאת אומרת שהמגפה השנייה הייתה אחר כך מלחמת העולם השנייה, גם כן עם רישות של... רדארים אולי, או... רדארים, של רדארים, זה מה שהוא אמר, כן, של רדארים. ואז, הוא לא אמר את זה, זה מה שקרה, זה היה רישות של רדארים, ואז שוב פעם פרצה המגפה. שוב פעם אחרי שאלו לוויינים, כן, לאלן בלט, האזורים שמחוץ לכדור הארץ, זה שוב פעם יצר שוב פעם מגפה, והיום אנחנו נמצאים עם בעידן החדש שבו מרשתים את כדור הארץ בכל הגלובוס ב-G5, וזה יוצר מגפה, אבל המגפה הזאת בשונה ממגפות אחרות, היא כבר הרבה יותר קטלנית. היא הפאנצ'ליין, ולכן פה אנחנו מבינים שאנחנו מגיעים לקראת, לנחיתה. אנחנו מגיעים פה כרגע לסוף האנושות, אם זה מצליח, אתה מבין? אז זה... איפשהו כאן חייב להיכנס כוח עליון ולהתערב. ועדיין, דניאל, אתה יודע, אלוקים לא עוזר למי שלא עוזר לעצמו, ואני תמיד מזכיר את זה לאנשים, אתם חייבים, בגלל שיש לנו בחירה, הגיע הזמן לבחור, אין מחר, זה היום, זה אתמול, הגיע הזמן לבחור, ותדעו מי אתם, תדעו שאתם הריבון, ונבראנו בצלם אלוקים, ויש לנו פה תפקיד, אני לא יכול להגיד לכם מה התפקיד, זה כל אחד עם עצמו ימצא את ה... את המקום שלו ואת האמת שלו, אבל תדעו שזה הרגע, אנחנו נולדנו בשביל לחיות בתקופה הזו, בשביל לבחור. נכון, האדם הוא יצור בחירי, הוא לא יכול להשאיר את זה כך. ואתה יודע, במבוא לפסיכולוגיה, אז מדברים על זה שברגע שאדם משאיר את הדברים כפי שהם, אז זה יוצר קונפליקטים, שבעה סימפטומים, כן, של דמה, דיכאון, מדמה, כל מיני סימפטומים למיניהם של עד יחדוכה של נפש, תשיב אנוש הדקה עד יחדוכה של נפש, אומר רש"י, כן? אין, הוא נולד לבחור, צריך לבחור, וכאן צריך לבחור בטוב, ולא, ולהיות בצד הנכון, ולא בצד של הסדר העולמי והרשע, אלא לבחור דווקא באמונה, אני אומר כך, ולדעת שיש את הכוח, והכוח הרוחני עכשיו, מה שאמר שטיינר, זה מה שרצו אומר, ש... קל עכשיו לחיות כאדם, אבל יותר מאוחר יהיה קשה לחיות כאדם עם כל החשמול של נכון, כדור הארץ. נכון. ולמעשה עכשיו הנקודה היא שכדי לחיות בעולם כל כך מחושמל ומורעל, מה שצריך זה נשמה גדולה. זה הכוח הרוחני, צריך לצאת מהכוח אל הפועל, כדי באמת לבחור, נכון? להתחבר אל האלוקות, להתחבר באמונה ולא לפחד. לא לפחד, להמיר את הפחד באמונה בביטחון. אז שי, קודם כל תודה רבה לך. רגע, אבל שאלה קטנה ברשותך, כי אתה אמרת לי, תמשיך, אל תירא ואל תיחת, ואני באמת רציתי לשאול, מכיוון שיש לי פה איזשהו תפקיד של להוות שופר של משהו, של אמת, של בחירה, של מה היית או איך היית מייעץ לי להמשיך מכאן, אני פשוט שואל בתמימות. תראה, קודם כל, מה שאתה עושה, אתה חושף תרמיות, אתה חושף שקרים, אתה חופר היטב, וזה חשוב מאוד שאנשים ידעו את האמת.
דבר נוסף, לך אני אומר, אני, אתה צריך להשלים את העבודה. זה, לדעתי, אתה עדיין בשלבים, אתה צריך גם להאיר לא רק את החושך, לא רק להראות את החושך, אלא לתת אלטרנטיבה. האלטרנטיבה היא תקווה, אמונה, ביטחון. כפי שאמרתי, להמיר את הפחדים באמונה וביטחון, ולהבין שאנחנו לא חסרי אונים. אנחנו, השם איתנו. אם השם איתנו, מי נגדנו? אם ארון הברית נמצא עם עם ישראל ויוצא לקרב, מי נגדו? אם, כמובן, שהם יוצאים בלי הקדוש ברוך הוא למלחמה, אז לא בחיל ולא בכוח, אם ברוכי אמר של צבקות. אסור שזה יהיה כוחי ועוצם ידי. כל הפתרונות הטבעיים, הם יעלו בתור. אנחנו לא נוכל להילחם בזה בדרכי טבע, כפי שאמרת, זה מנקוד 22. מה נותר לנו? להרים את העיניים לשמיים ולבקש שהקדוש ברוך הוא יתערב בכוחו האינסופי? זה מה שעושה עם ישראל כל ההיסטוריה, כשהוא בעצם מחייב את אלוקים לפי הברית, כי הקדוש ברוך הוא הקדים תרופה למכה, ממעמד הר סיני, להכניס אותו ולחייב אותו לפעול בכוחו הגדול, לגאול. וזה מה שנקרא, והתגדילתי והתקדישתי. לכן הקדוש ברוך הוא בעצם רוצה להרים אותם, כי להראות שהכוח והגבורה האנושית ושל כל הברואים יחד, אם התכנסו אפילו כולם יחד עם החוצנים ולא יודע מה, וכל כוחות הרשע יחד למרוד בו, הם יפלו. אתה מבין? אז את התקווה היא קשורה באמונה, את זה אתה צריך להשלים. אבל אני מניח שאתה בדרך, ולאט לאט, שלוש נקודות, אתה תצטרך עוד לעשות את העבודה שלך, לפקוח את העיניים עד הסוף. אבל אתה פוקח את העיניים, לא כולם פוקחים. וזה יפה מאוד לראות את התהליכים האלה. אז בוא, אני חושב שזה הרעיון ארוך, אולי נשאיר משהו לפעם הבאה. בסדר גמור. תודה רבה לך, הרב דניאל עשור. המון תודה על כל מה שאתה עושה לכולנו, ועל הידע והמידע שאתה חולק, באמת. ברכה גדולה במיוחד בעת הזו, ואני בטוח שבורא עולם מקשיב ומסתכל, ונהנה גם מהפעולות שלך. אז המון תודה אמן. לך על כל מה שחלקת איתנו. תודה רבה. ברוך תהיה. ברוך תהיה. אמן. כל טוב שיהיה.